בואו נראה מה יש לנו כאן. רגע. יש שיגור ושידור ושיעור ושקלול השיעור, בעזרת השם. יש מישהו בבית? יש מישהו על הקו? ברכה, הצלחה לכל מי שעולה, ואנחנו נמתין שיעלו, יבואו ויגיעו מי שנמצא בשידור הרגיל, במקום הרגיל, שיעבור ויעלה למפתח הגאולה, האתר שמארח אותנו, בעזרת השם. בוא נחכה שיענו. יעלו ויבואו ויגיעו ויתפקדו. אמרנו שהמפתח לגאולה זה שם של קוד. השם של הקוד, שאנחנו סומכים גאולה לגאולה, זה פקוד, פקדתי. אנחנו נמצאים בערב זך ומבורך ומשובח, ושהשם ייתן לכולם כל מה שהם צריכים, בעזרת השם. תדעו שאנחנו נמצאים כולנו בתקופה שלא הייתה כמוה בעולם. היו תקופות, כל אחת היא תקופה בפני עצמה, והתקופה הזאת היא תקופה שונה. שכחתי לשים את זה, שאנחנו, אני ביקשתי מבורא עולם, בעזרת השם, שעד פורים יהיה לנו אולפן. אז בעזרה שלכם, בעזרה של האנשים הטובים, ובעזרתו של בורא עולם, של חיים כהן החלבן, יהיה לנו בעזרת השם אולפן. לא בקיצור, הדברים האלה שאנחנו נמצאים בהם צריכים להבין, התקופה היא לא תקופה רגילה. וכשיש את השיר הזה, אפילו באסתרה שבתוך האסתרה, כל אחד, כל אדם הוא עולם בפני עצמו, וכל אחד ואחת, היסוד של תורת הסוד אומרת ככה, אומרת, תראו, את, זה העולם. מה זאת אומרת, איך אני העולם? בוא אני אראה לך. כשאת או אתה נכנסים למיטה, הולכים לישון. כשהלכתם לישון, אז בעצם מה יש על המיטה? יש במחאות גופה, גוף. זאת אומרת, היא כאן ולא כאן. זאת אומרת, היא נמצאת במציאות שלה. אבל העולם, מבחינת אותה נשמה, היא לא כאן. זאת אומרת, אז אתה מבין, כשהלכת לישון ונרדמת, אז מבחינתך אין עולם. מתי יש עולם? כשקמת בבוקר, פתחת את העיניים, פתאום אתה רואה שיש עולם. עכשיו, אם אתה רואה שיש עולם, אז העולם הוא אתה. לעשות על זה, להבין את העניינים. מי שנמצא פה בשידור, אני רואה פה את אסתי לאודר, לא ש... תעברו למפתח הגאולה, כי אני לא רואה פה, אני צריך לשים משקפיים לראות את מה את כותבת. אז תעברו לפה, תעברו לאתר הגאולה, ואז יהיה לי יותר קל גם לענות וגם להתייחס למה שאתם כותבים, וגם אתם תראו את השידור יותר רחב.
אז זאת אומרת, אם אתה הוא העולם, אז אנחנו חייבים להבין את העומק שנעוץ בדבר הזה. זאת אומרת, מה העומק? העומק זה שכל אחד מאיתנו בתוכו קיים עולם. זאת אומרת, והעולם שאתה רואה, זה, יש עולם שהוא כביכול קולקטיבי, ציבורי, לכל האנשים, אבל לכל אחד יש את ההסתכלות שלו על העולם. זאת אומרת, אנחנו רק נראים דומים. ותדעו שהשם בבריאה לא עשה אף אחד בעולם דומה למשנהו. תמיד יהיה הבדל. גם אם אתה אומר כפיל או כפיל, תמיד יהיה הבדל. עכשיו, שערב טוב לשרה ולכל מי שנכנס, לרינת ולכל הקהל היקר. עכשיו, כשאנחנו בתקופה הזאת, אז קודם כל צריכים להבין שאנחנו בפורים כבר 4 שנים. מי שזוכר, נראה שרזית. בקיצור, תלוי מה לובשים, תלוי בפוקוס של המצלמה, העולם מתעתע. הנה ערב טוב לאבנר היקר. אז תראו, הדברים האלה, שההסתכלות של כל אחד על העולם והתפיסה שלו, היא בעצם העולם שלו הפנימי והעולם שלו גם החיצוני. אבל אני תכף אסביר שיהיה לנו פשוט יותר קל להתמודד עם הדברים שמתרחשים. אני בכוונה נוגע בקצוות שבהם. לנו אין עסק עם אף גוי, עם אף מחבל, עם אף חמאס. אין לנו איתם שום דבר. יש לנו דבר אחד, חשוב, מיוחד, תדבר עם בת שבע, יוחאי. העניין, תקריב הזאת, זה מציא אותי מהריכוז. עכשיו, העניין הוא שהייחוד הזה של כל אחד ואחת במצב הזה, בזמן הזה, הוא חייב להבין שהעסק של כל אחד מאיתנו הוא אך ורק עם בורא עולם. ושכל מה שאנחנו חווים, אפילו שאתה משוכנע שהכל אמת, ואפילו שאתה משוכנע או משוכנעת ורואה, שאתה צריך להבין, יש דבר כזה שנקרא עולם וירטואלי, עולם של סרטים, עולם של, בוא נקרא לזה הולוגרמה בתלת הממדי שהוא נמצא בו. זאת אומרת, כל מה שעושים לנו זה פועל יוצא של מה שאנחנו עושים בעולמנו. אין כיחיד, כפרט, ואין כקבוצה, אין כמה שמכונים עם. עם ישראל זה משהו מיוחד, הוא שונה, הוא אחר. זה לא רק השפה שלו, זה לא רק הדמיון הזה, אתה תיסע מי שהיה באירופה ובחול, אתה תזהה את הישראלי, אתה תזהה אותו. הוא יזהה אותך ואתה תזהה אותו. אין במראה, אין בחוש ואין ברגע שאתה מתחיל לדבר, אפילו אם אתה מדבר בשפה אחרת. אז תראו, הדבר שאנחנו צריכים להבין, אנחנו אחים ואחיות. עכשיו, זה לא במושג הלירי של שירה, לא במושג שאתה רוצה לקבץ אנשים ואתה רוצה להגיד להם את המצב שלנו. זה לא שם. כשאתה נמצא פה בתוך הביצה העמוקה הזאת, אתה חייב להבין, אתה כולנו בחושך. שואה, כשאומרים שואה, הפירוש של שואה, כשמשתמש בזה הנביא, ביחזקאל, מפרשים כל המפרשים. שואה זה מילה לחושך. חושך, אמרנו אתמול, אמרנו שלשום, השם עושה את הכל, גם את החושך. הם קוראים, החרטת מדע,
שחושך זה היעדר אור. הנה המצאה פילוסופית. אנחנו צריכים להבין, החושך הוא כמו שיש פנס שעושה אור, יש פנס שעושה חושך. עושה חושך. עכשיו, ופה יוצר אור הוא בורא חושך, זאת אומרת זה יוצר כל רגע ורגע את האור, ויוצר כל רגע ורגע את החושך. הקדוש ברוך הוא מנהל איתנו כאין איזושהי מערכה שבאנו לעולם הזה בשביל שנוכל לדעת אותו. הוא אומר לך, תשמע, אני משחק איתך משחק, אני אומר את זה בצורה שיהיה קל להבין את זה, לא שחלילה שמשחק איתנו, אבל הוא עושה איתנו משחק. הוא אומר, תראה, כשהוא נותן לך את התורה, הוא אומר לך למען נסותכם, נסותכם. זאת אומרת, יש מקום שקודם נסותך, ויש נסותכם. זאת אומרת, העולם הזה ירדת ובאת לניסיון. עכשיו שתבין. אז השם משחק עם כל הבריות אשר ברא. זה לא שיש לו טוב יותר מהשני. יש את העולם שנקרא עולם הגויים, ויש את עולם, מה זה גוי? גוי זה גבייה. גם אנחנו בספר התורה הרבה פעמים נקראים גוי. גוי זה קיצור של גבייה, של גוף, מעלך חי מדבר. אבל אנחנו נקראים, להבדיל מהגוי הרגיל, גוי קדוש. גוי קדוש זה אומר גוי מובדל. זאת אומרת, הוא ברא את כל הבריאה שהוא ברא, והוא אמר לך, תראה, הרי כשיש לך את הגוף הפרטי שלך, או שאתה מבין איך הגוף מתנהל, אז אתה אומר, יש ראש. ויש כזה, בבדיחות אתה אומרים, אתה רואה איזה מישהו שיש לו בעיות, אתה אומר, בגלל הראש, כל הגוף סובל. זאת אומרת, זה בדיחה, אבל זה כאילו, זה גם אמיתי. כי למה? כי גם בכל בדיחה יש משהו אמיתי. זאת אומרת, אז הקטע של האמת שנמצאת פה, זה שהראש, אז כאילו, עכשיו, כשאנחנו היום מתנהלים כמו שאנחנו מתנהלים, לצערנו, ולכל העם בשגגה, אז הגוי סובל, והם יודעים את זה. זאת אומרת, אז אתה נקרא ראש האל, יש ראש לאל, זה ישראל. ויש את העולם שזה הגוף, זה יכול להיות סיני, זה יכול להיות הודי, זה יכול להיות 127 מדינות, זה לא קשור. הם חייבים שיהיה להם ראש, והם חייבים אותך כראש. המשחק שהשם עושה איתנו פה, כשירדנו לעולם הזה, שהוא יהיה יותר מעניין, ויותר, מה שנקרא, שיש בו, השם רצה, בואו נעביר את זה ככה, השם רצה, כתוב, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה השם לזכות את ישראל, לפיכך, הרבה לו תורה ומצוות. עכשיו רגע, בואו תבינו רגע את המשפט. זאת אומרת, תורה ומצוות כביכול בעיני המתבונן זה עול. תשמע, יותר מדי מצוות, יותר מדי ללכת בדרך כזאת. זאת אומרת, היום שלך הוא יום שונה משל גוי או משל גוי, או אפילו אחד שהוא לא נמצא איפה שאתה נמצא. למה? כי אתה קם בבוקר, אתה צריך להשכים בבוקר, כי אתה, המטלות שלך הן רבות. הראשונה אתה כבר צריך לעשות ליטול ידיים, אתה צריך אתה צריך להתפלל, אתה צריך לעמוד שעה, לפעמים שעה וחצי בתפילה בבוקר, להתבודד עם בורך, זאת אומרת מקווה, המון דברים, ואתה כל היום נע בנתיבי איסורים באלף. יש אנשים שהאיסורים באלף יוצרים להם איסורים ביוד. למה? כי מה העניין של האיסורים? אז יש פה המון דברים שהם נמצאים בדרך, ואז הוא אמר לך, תראה, אני שם בך שני לבבות, שני יצרים. והמשחק פה הוא בעצם איך אתה מתמודד עם שני היצרים האלה, כשהוא אומר לך, תראה, נתתי לפניך את הטוב ואת הרע. ממליץ לך, בחרת בחיים. עכשיו, זאת אומרת, בחרת בטוב, בחרת בחיים. בחרת ברע, בחרת במוות. עכשיו תראו,
הדברים האלה, הוא אומר לך, תראה, נתן לך את זכות הבחירה. מה קורה לרוב האנשים? או שהם הולכים בין קו האמצע, כי אמרנו, האיסורים, עצם האיסור, יוצר לו צער, הרגשת החמצה. ואז הוא מנסה לגעת בחטא. כולנו חוטאים בזה, אין אחד שלא עושה את זה, אין בעברו ואין בהווה. זאת אומרת, תמיד אתה תלך בין לבין. עכשיו, המטרה שלנו היא לדעת, להבין קודם כל בתוך העולם הפנימי שלנו. זאת אומרת, מה בעצם התפקיד שלנו פה בעולם? זאת אומרת, ועכשיו, היצר הרע הוא אותו המלאק, הוא מתחלק, שיש לו כמה רבדים בתוך במחשבה שלנו. מה הם הרבדים? רובד ראשון, הוא אומר לך, תראה, ספק, תמיד תחשוד, תמיד תיכנס לחשדות. איך הוא יוצר לך את החשדות? חשדות זה אותיות חדשות. עכשיו, זה גם אותיות שאתה שומע חדשות, אותיות תחשוד. זאת אומרת, עכשיו, איפה אנחנו מקבלים את המידע? מה מעצב לחרדים, לכיפות סגורות, לכיפות פתוחות, לכופות שקופות, לכיפות, אני מתכוון, לכל אחד, מה מעצב לו את הסדר יום שלו, את הגיבוש תודעה ואת המסקנות שהוא מסיק? אז אני אגיד לכם, רצף של מערכת מוסדית, זאת אומרת מוסד זה אותיות סדום ולא בכדי, זאת אומרת שאתה או אני או כל אחד ואחת מאיתנו, כבר משחר לידתנו התמסדנו שללא רצוננו, גם הורינו ללא רצונם, זאת אומרת, ואתה נכנסת למסילה או לדפוס של הליכה בחושך. יש אור, כאילו יש אור של שמש וזה, אבל אתה מצוי איפה שהמחשבות שלך, איפה שהתוכניות שלך, איפה שהעסקת המסקנות שלך, איפה שהתאוות שלך, איפה שהפחדים שלך, איפה כל מה שאתה חושב שהוא נכון, אבל הכל לא נכון. הכל. קוראים לזה בשפה של בארמית אלמא דשיקרא. זאת אומרת, העולם הזה שלפניך הוא שקר. עכשיו, תגיד לי רגע, מה שקר? מה, אין ים, אין אור, אין אדמה, אין חושך, אין סדינים, אין מיטה, אין נישואים, אין ילדים? הכל יש. ורגע, נשים את זה רגע בצד. איפה הוא עולם השקר? איפה הוא עולם החושך? ואיפה הוא נמצא? ופה צריכים את נקודת הערה, שאומרים יוצר אור, הוא בורא חושך, תזכרו, הוא יוצר את זה כל אלפית שנייה. טק, יש עכשיו אור, חושך, אור, חושך. זה לא היה פעם, לא יצר בעבר. זה לא, זה כרגע קורה. ואיפה הוא נמצא האור? אני אמרתי את זה גם בשיעורים קודמים, אני אדגיש את זה למי שלא שמע. כשכתוב בבריאה בבריאה הראשונה, אומר הקדוש ברוך הוא ככה, הוא בורא, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, ומה יש? חושך על פני תהום. חושך, מה זה תהום? תהום זה אותיות המוות. החושך הוא על המוות, אבל תהום זה גם המהות, אותיות מהות, חושך על פני המהות. החושך הזה נוצר בבראשית. רוב האנשים, כולם כמעט מתהלכים בחושך. ואז מיד אחרי זה אומר, ויהי אור. והיא אומר שויהי אור. היצירה של ההבזקה של אותו אור, היא לא האור שאתה או את חושבים שיש. ויהי ערב, ויהי בוקר יום אחד. ויהי ערב, ויהי בוקר יום אחד, זה אחרי שהוא ברא ביום הרביעי, את השני המאורות, ששניהם היו גדולים, אחד צמצם את עצמו ואחד יצר את האור. זאת אומרת, בתוך אותה שיטת צמצום, זה מוביל גם, זאת אומרת שאלה שחיים בחושך צמצמו את עצמם, במקום להיות האור הגדול והמאור הגדול. עכשיו, אז העניין
של כל ה... אז אתה מבין מאותה מהות שיש, שרוח השם מרחפת על פני המים. עכשיו, מרחפת על פני המים, זאת אומרת, אמרנו, יש לנו מהות, והם לא נכתבים בבריאה, כמו שכתוב, ועשה את המאורות הגדולים, או את הדשא, ואת ה... לא, את המים, הוא רק אמר, ותראה היבשה. זאת אומרת, אתה רואה כבר בהתחלה, שיש, שהדברים האלה, של, בתוך הבריאה, כתוב, ויומר ויהי אור, זאת אומרת, אז ויהי אור, ויש חושך שהוא כבר לפני שהוא מתחיל את שבעת ימי הבריאה. זאת אומרת, החושך מופיע לפני, האור מופיע לפני, והמים מופיעים לפני, השם מופיע לפני, והריחוף מופיע לפני. זאת אומרת, זה לפי השורה הזאת שאתה יכול להבין ממנה את כל מה שנעשה. עכשיו, כשאנחנו אומרים שבתוך כל מה שאנחנו חווים, עצם החוויה ועצם כל הרעיון הבסיסי של מה שקורה פה, זה שבעצם אנחנו צריכים להבין קודם כל מי אנחנו, באיזה מצב אנחנו, מה התפקיד שלנו, מהם יסודות במרכאות המשחק, ואיך מתמודדים, איך עושים דברים שאנחנו מתוכם למדים את המהות, ובהכי פשוט שיש. כי פשוט זה מלשון מתפשט. עכשיו, ואם אתם קשובים ומבינים את הרעיון המרכזי, לאן זה מוביל, זאת אומרת, אתה חייב להיות בתוך תוכך, מבין את הסביבה שלך. וברגע שאתה לא מבין אותה, ואתה לא מבין את המשחק, אז מה אתה עושה פה? עכשיו, אז אמרנו, בתוך המשחק, או בתוך העולם שהוא ברא, הוא יוצר לך ובורא לך בכל רגע נתון את החושך ואת האור. לאור הזה שהוא ברא ויהי אור, זה, אומרים, זה אור שהוא ברא לשבע שעות. שבע שעות. ובאור הזה אתה צריך להשתמש ולקחת מאותה נקודת. האור הזה הוא האור המחיה את העולם מיד כשיגיע גוג ומגוג והעולם יסתיים. העם הזה והעולם, מי שישאר בו, ייקח את האור הזה. האור, שימו לב, זה לא מדובר על פנס, לא מדובר על שמש. מדובר על אור רוחני גבוה ביותר, שהסוד העמוק התמון בו הוא כניסה פנימה לתוך אותיות התורה, הבנתה והבנת הבורא שנמצא בתוכך, נמצא לידך, נמצא בכל מקום שאתה נמצא. אי אפשר להבין את זה, אבל הוא שם. כי אי אפשר להבין את הבורא. אבל מה את שמעת? אומר משה, תראה לי לפחות משהו שאני רוצה לראות, כי אני מדבר עם זה, אני רוצה לדעת, אני מכיר את עולם הכישוף. אני יודע שאפשר לעשות בעולם הזה דברים לא טבעיים, אבל אני יודע שאתה גם שולט בעולם, כי ככה אנחנו קיבלנו מהסבא רבא רבא עד האדם הראשון. ואני רוצה לראות, אז אומר לו, תשמע, לא ראה אני האדם וחי. אומר, כך הוא עונה, אומר, זאת אומרת, לא יכול להיות מצב שאתה תראה אותי, כי אני חייב להרוג אותך, כי רק אנשים שהנשמה, היא לא יכולה להכיל, כי אומר, האור הזה של הבורא הוא כל כך גדול, שהנשמה ישר מסתלקת, אז אתה לא יכול לחיות כאן. ולכן אתה צריך, אז הוא אומר, תשמע, אני עושה איתך איזשהו, אני חוסם לך את שדה הראייה, אני אעבור, אתה תראה רק את אחוריי, רק אחוריי יראו. יש לזה הרבה פירושים, ואנחנו לא נמצאים פה על איזה דמות שעברה, ולא כל מיני כאלה, אני רק נוגע בראשי פרקים. אז אומר, אין לך מצב לראות אותי, ואתה תחיה. אז לכן, גם כשאומרים, כשיחזקאל מתאר את מעשה מרכבה, הוא בעצם אומר, ראיתי כיסא רם וניסה, שהשם יושב בסבט, אז הוא אומר, רגע, זה הכל ישר קפצו כל המפרשים, הרי אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. זאת אומרת, הוא אומר, מראה הוא כמראה אדם, זאת אומרת, תסתכלו ביחזקאל, כאילו, הוא מתאר את המרכבה, איך נראה כביכול הבורא. אבל זה סודות על גבי סודות, וגם
על אותו תיאור של יחזקאל בן בוזי, כל קפצו כל ה... אז זה אומר, איך אתה יכול לתאר? הרי לא ראה אני אדם בחי, ואין לו דמות ואין לו דמות הגוף, אז איך יכול להיות שאתה יכול לתאר כזה? כי הוא אומר, ויראה מראות אלוקים, הוא רואה מראות אלוקים. עכשיו, אז מה הצלחנו להבין פה? קודם כל, אם יש לנו עסק, אנחנו צריכים להבין שבורא עולם זה לא רק לשיר אין עוד מלבדו, מלוא כל הארץ כבודו. זה טוב לשיר הזה, אתה מבין את המהות. או שאתה שר את זה, זאת אומרת, ללכת עם המילה אין עוד מלבדו, זה אומר שאין מלך בלי עם. אתה העם שלו, אתה צאן מרעיתו, זה אנחנו. עכשיו, תבין שאין בעולם הזה שום סיבה בלי מסובב אותה סיבה. זאת אומרת, אין סיבה בלי מישהו שיסובב אותה. זאת אומרת, עכשיו, גם אלו שקמים עלינו לחלותנו, וגם אלו שמנסים להסיר אותנו מדעתנו, כי אתה אומר, דתנו, דתנו, אז אתה אומר, מה זה הדת הזאת? מה זה דתנו? אתה בעצם צריך להגיד, להוסיף לדתנו, את האות עין, או גם למילה דת, תשים באמצע את האות עין. יש באותיות העבריות אותיות שכל אחד מסמלת משהו שמתוכו הוא איבר בגוף שלנו, כמו פה, כמו עין. זאת אומרת, אז האות עין היא גם מסמלת עין. עכשיו, אם אתה שם את המילה דעת ומתבונן, במה אתה מתבונן? בעין, נכון? זאת אומרת, אז האות עין היא בעצם מה שמסדרת לך את העניין של דת ודעת. אם מוצאת את העין, אז נשאר סתם דת. אבל אם הכנסת לזה את האות עין, אתה יצרת דעת. ובדעת הוא התיקון של העולם. כי הקלקול של העולם היה באכילה של פרי עץ הדעת טוב ורע. זאת אומרת, הקלקול הוא באותו עץ, באותו מושג שנקרא דעת. עכשיו, אמרנו אתמול, אני אחזור על זה כי אני רוצה להדגיש משהו על הסיפור של פורים, כי הכל קשור. טוב, הרי שואלים חז"ל, הרי יודעים שהכל נמצא בתוך אותיות. שואלים, אמן מן התורה מניין? זאת אומרת, איפה נמצא אמן בתורה? ואיפה הוא נמצא היום? כי הוא נמצא גם כרגע. והוא נמצא פה כבר באופן אינטנסיבי יומיומי 4 שנים. מאותה שנה שאמרו לך, שים מסכה על הפנים, עשית לך אלוקי מסכה, זרקו אותך מהבתי כנסת, פורים התחיל. זאת אומרת, אתה כבר לא נחשב, כי גזירת המן אומרת לך מטף ועד זקן. והגזירה התקיימה פה יום אחרי יום ומתקיימת גם כרגע. הגזרה פעם מתוחכמת, כי ההשמדה של מטף ונער ועד זקן נמצאת ב6 מיליון אנשים שחטפו פה זריקת רעל. אני הזהרתי, השם שלח אותי בשליחות. אתם שמעתם, שמעו כל מי שגם הוזרק שמע. רק הוא בחר להפוך אותך לחוכה ויתלולה, לאיזשהו יצור שקם עכשיו והוא נמצא ברמת ההזיה, רמת ההשתקרות, רמת ה... המציאו לזה גם שמות, שהחיבור של האותיות, קוף, וו, נון, פי, רש וצדיק, זה כאילו אתה כופר פורציה, קונספירציה זה סוג של כפירה, ואתה פורץ את השם את יא. נכון, הרי כל פעם שמכניסים את יא, לתת כוח למה שהם כתבו לפני. יא זה שם השם. עכשיו, כשאתה או את רוצים להבין, אז זאת אומרת, אז הגזירה בעצם מתקיימת. ואנחנו הגענו לשלב הסופי. השלב הסופי, כי כל פורים שהיה, הרי אמרתי גם אתמול בשידור, מי שהקשיב, שכל שנה ושנה, בכל יום ויום,
מה שקרה בעולם, אין לה טוב, אין לה מוטב, אין לכל מה שקרה, גם יום המבול, באותו יום שהיה המבול, או באותו יום שנברא העולם, אז יש הערה של, לא, הערה היא של אותו אור גנוז, יורד אור מן השמיים, אור זה סוג של חוכמה פנימית שאתה לא רואה אותה בעיניים, אבל אם אתה נכנס לשידור כזה, אז אתה יכול כבר להתחיל להבין איך רואים את האור, כי לראיית האור זה כשמקבלים את התורה, אז כתוב והעם רואים את הקולות. זאת אומרת, אותו אור נותן לך כבר לראות את כל התדרים שסביבך, כי קולות זה תדר. והתדרים, אתה שומע אותם, אתה יודע לפרש אותם, יודע לנתח אותם, ויודע להסיק מסקנות מתוך מה שלא רק האוזניים, אלא כל המוח שהוא מכשיר קליטה, קולט באותם תדרים שמופצים ונמצאים כל הזמן סביבנו, אבל בשביל זה אתה צריך נקודת הערה, ואז אתה מקבל את אותו הבזק, ואתה באותו רגע מתחיל להבין את החושך שהיית מצוי בו. מהו אותו חושך? הגעת, נולדת, המפגש הראשון שלך היה עם החושך. כי התינוק, השם שלו תינוק, כי הוא במהות שלו תיקון, נתעברת בו נשמה ביום השמיני. הוכרז עליו בשמיים אותה נשמה, אבל ביום השמיני מתעברת בו הנשמה. ובאותו זמן שמתעברת בו הנשמה, הוא קוראת ברית עם בורא עולם. זאת אומרת, וזה רק עם ישראל. עכשיו, רק לעם ישראל יש את הזכות הזאת, לאותה ברית נושנה שנעשתה בברית בין הבתרים, בין אברהם, כתוב ויוצא אותו החוצה ואמר לו, תשמע, במשפט אחד, שאנחנו נוכל להבין איך העסק הזה עובד, אומר לו, תראה, מה שאתה רואה, מה שאתה יודע, זה נקרא הצטגננות, זה נקרא החושך. אתם יכולים לראות את אם חיים יעלה לנו את הברית בין הבתרים. אתה יכול לראות את זה, כי הוא אומר לו שם, גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ואינום ועבדום 400 שנה. זאת אומרת, שאתה רוצה רגע, עושה פוקוס על המשפט הזה, הוא כתוב, וחשיכה גדולה נופלת על אברהם, ו... אז זאת אומרת, אברהם, תדעו לכם, זה אב החוכמה. בכל אחד מאיתנו מצוי אברהם. תיקח את זה קצת לפני, תיקח את זה, אני אומר לחיים, תיקח את זה רק לפני שכתוב, והנה חשיכה נופלת עליו. עכשיו תראו. זאת אומרת, במשפט הזה שאתה אומר, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם. זאת אומרת, שימו לב מה כתוב פה. אברהם, תדע לך, הולך לצאת ממך זרע. אמרתי כבר פעם שזה רע, זה כמו שזה נשמע. זה דבר רע, זה רע. זרעך, זה רע, רע. ואז, מה הוא אומר פה? עכשיו, כשביהי השמש, כתוב, מתחיל בויהי, זה לשון צער, ויהי השמש לבוא, ותרדמה נפלה על אברהם, עוד אין לו אי, הוא נקרא אברהם, והנה אימה, חשיכה גדולה נופלת עליו. זהו, אברהם זה בתוכך. עכשיו הוא אברהם, אצל רוב האנשים עוד לא נוספה אי. יש לך רק אב רם. אב רם זה... אחר כך יש אב רך, יש אברהם, יש אב רך. יוסף קוראים לו אברך, אב רך. אצל אברהם כתוב אב רם. עכשיו, שימו לב מה קורה פה. בעצם, עם ישראל עוד לא נולד, הוא עוד לא חטא בשום דבר. אבל גזירת הכתוב, התוכנית האלוקית, שהוא יוריד לפה אנשים והם יהיו עבדים שצריכים עינוי.
אז תגיד רגע, עכשיו פה אתה שואל, רגע, למה? לא יכולת להוריד אותנו ישר בני מלאכים ולגמור עניין? אז זהו שהסוד הגדול פה, הוא בשביל שנוכל להבין את המצב שלנו כרגע, בשביל זה אני עושה גם את כל הקדימון הזה, שנוכל להבין רגע את המצב הכללי. אני אומר לאלה שנמצאים בשידור באתר הרגיל, תנסו להיכנס דרך מפתח הגאולה, ואז אני אוכל גם לראות את התגובות שלכם, כי קשה לי לראות את התגובות. אז ככה. אז קודם כל אתה מבין בפרינציפ שבעצם גם אתה לא בחרת את המסלול. אתה חושב שלא בחרת. כי מה יהיה בעוד 400 שנה? אתה עכשיו, עכשיו אומר לך, תשמע, אתה עכשיו מוליד מישהו, מביא ילדים, מהם, אתה יודע מה יקרה בעוד 400 שנה? הם יהיו בשבי, יהיו בזה ויהיו בזה. עכשיו תשימו לב. בעולם יש קווי גורל. בקווי הגורל, הקדוש ברוך הוא כותב את כל מה שהוא כותב ועושה, הוא כותב בגרמי השמיים. ואיך הוא עושה את זה? מסדר את הכוכבים כרצונו. או את הלבנה, או את השם שככה אומרים בתפילה. מה זה? למה השם מסדר את הכוכבים כרצונו? מה העניין פה להזיז כוכבים? יש כוכבים שאנחנו יודעים שהם קבועים, אבל כל מהלך שלהם הוא בעצם השם יוצר את התוכניות העתידיות כפי שהוא קבע, כמו שהוא אמר לאברהם, גר יהיה זרחה. זאת אומרת, תדע, בעוד ככה וככה זמן, ככה וככה הולך להיות. זאת אומרת, מה אתה מבין? אומרים חז"ל, הכל, תקשיבו טוב, הכל צפוי. הכל קווי גורל. כי בסוף לא עבדו והינו אותם 400 שנה, הוריד להם 200 שנה. אומרים שהגלות התחילה כבר, התחילו לספור לא נכון, לא מזמן שהם גלו, אלא מזמן הולדת יצחק. כל מיני פרשנים שהוסיפו, הביאו את חוכמתם, והכל כנראה נכון. או שאמרו, 400 שנה זה רק, זה לא היה כולל הלילות, אז זה חצי, זה 200. בקיצור, 400 שנה זה לא היה, כי למרות שיש מקומות שכתוב 400, וכתוב 210 שנה. עכשיו, העניין... ומה עומד פה מאחורי כל הסיפור? כי פה זה בעצם נותן לך להבנה איפה אתה נמצא, איפה אתה מצוי. אז תראו, אז קודם כל שתדעו, הכל בעולם צפוי. אתה, מורן, רונה, יקרה, כל מי שנמצא פה, תדעו, הנשמה שלך, לא הגוף שלך, הגוף שלך או שלך, זה רק סוג של טרקטור, סוג של מכונית, סוג של משהו שלו. המהות שלך היא נשמה, ואתם יודעים איך הנשמה הזאת נראית? מה שהם קוראים ננומיקרונית. הנשמה היא להבת הנר. להבת הנר, כשאתה מדליק נר ורואה את הלהבה, זה בדיוק הנשמה. ואיפה היא יושבת? יש לך עמוד שדרה, מה שנקרא חוט שדרה, בקצה החוט, בקצה העמוד. למה יש לו שתי שמות, חוט ועמוד? אסביר, זה משהו אחר. יושבת במקום שעליו יושב המוח. המוח הוא הדבר הכי מופלא שיש בעולם, ובעצם... בין בקצה החוט, בקצה העמוד, ישנה בעירה שאתה לא רואה אותה בעיניים, אי אפשר לראות את הנשמה. אבל ככה היא נראית אם היית רוצה לראות אותה. אור של נר, להבה, עם הצורה הזאת, ככה היא נראית. רציתי עוד להבין איך הנשמה נראית? ככה היא נראית. קיבלתם סוד, תביאו דברים בשם אומרה. סוד גדול, לא, אנשים לא יודעים את זה. עכשיו, אתה אותו, כי כתוב, כנר נשמת אדם, בדוד המלך אותו. עכשיו, האדם הוא גם בנוי כמו נר. זאת אומרת, יש בו גוף, שזה, יש בו כלי,
יש בו גוף, זאת אומרת, הכלי זה הגוף, בפנים יש את השמן, או את השעבה, או את החומר שעשו הנר, ובאמצע יש חוט. החוט שם דולקת על אותו רעיון שאתה רואה איך נראה נר, ככה אתה, ככה כולנו, נרות. אגב, שהנשמות, אחרי 120, היא חוזרת להיות צורה של נר. הנשמה עצמה הולכת להיות נר שדולק בשדה אינסופי של נשמות, במגרש של בורא עולם, בגן שלו. ככה זה נראה. עכשיו, כל אחד שירד לכאן, יש לו מסלול שונה. הוא לא בחר, אבל זה לא שום דבר באקראי, לא שום דבר שלא תוכנן מראש. והנשמה, אותה נשמה שהיא בעצם זאת שמדברת, זאת שמבינה, כי לגוף אין משמעות. אז לכן, נציע לכולם להדליק נר למשה רבנו כל השבוע. להדליק אם אפשר נר שבועי, וגם להדליק למרדכי ואסתר, נר יומי. אלו כדאי להדליק כל יום כרגע, לרבי חיים כהן החלבן, שהוא בעצם הגלגול של מרדכי היהודי, וכדאי שהדבר הזה, אורו הולך וזוהר בזמן הזה, ממש, הוא גם נולד בפורים. אז, וגם משה רבנו נולד בזין באדר. אגב, רבי חיים כהן החלבן נולד בפורים, ויצא מפה בי"ב באב, שזה זמן הגאולה. אחרי בתשעה באב צריך להיות החותם, ובי"ב, שלושה ימים אחרי, נרגיש כבר, נבין את הגאולה הגדולה. ומי עוד יצא מהעולם הזה בי"ב באב, באותה שעה? ועלה בשערה השמיימה, זה אליהו הנביא, שהוא מבשר הגאולה. זאת אומרת, וכשאני אפרסם את זה בקרוב, שעשו תחקיר כאן, מצד הסיטרה כמובן, על רבי חיים ועל כל הצדיקים, אז הם עברו צדיק צדיק שהיו פה מאז קום המדינה, עוד לפני שקמה המדינה, הם היו פה עוד לפני. היו פה בארץ ישראל בכל מיני מקומות. ומתוכם, לכל אחד קראו שם על פי מקצועו או על פי שם משפחתו. למשל, היה את הרב אברהם פיש. אברהם פיש קראו לו אבנאי. סוג של צדיק מיוחד, חי ושוטט בעולמות עליונים, ידע מה נעשה למעלה, ידע מה נעשה למטה, ידע על העתיד לבוא. איך יודעים על העתיד לבוא? כי אמרנו, הכל צפוי, הכל בעולם צפוי. ואני עכשיו אחזור רגע, כשהכל צפוי, תדעו, אין פה, העולם הזה מתוכנן לא על אלפית, על, זאת אומרת, אין זוזה. הכל פה, אתם רואים שאני עכשיו מדבר איתכם, אתם עכשיו צופים, הכל מתוכנן מששת ימי בראשית, שזה ככה יהיה בדיוק. ככה בדיוק זה יהיה. שאני אשב על הכיסא הזה, בזמן הזה, ואתם תקשיבו בשנייה הזאת. אבל יש רשות. הרשות היא לשנות את מה שרשום בגורל. ובזה משתמש המן. הוא נקרא פור. בעניין שאם הכל צפוי והרשות נתונה, זאת אומרת שיש לך את הרשות, או יש לך את הרשות לשנות את מה שצפוי. ובשביל זה, בחודש הזה, החודש ה-13, הוא זה שמוציא את אברהם שבך, מוציא, כתוב, תרשום את זה, ויוצא אותו החוצה, את אברהם, יוצא אותו החוצה, הוא אומר לו, מה אומרים המפרשים? הוא אומר לו, תשמע, צא מהקיבעון שלך, צא מההצטגננות שלך, צא מכל מה שחשבת שהוא ככה בנוי. נכון! שהכל אני עושה כותב בכוכבים, וכולכם רואים את המפות, ורואים את הליקוי, ורואים את הוונוס במצב זה, והוא במצב כזה, ואז אתה קורא, כי הם נקראים עובדי כוכבות ומזלים, מזלות, שבתוך זה נקרא החום. זאת אומרת, רוב העולם עובד
כוכבים ומזלות. לעם ישראל, אתה מחוץ למזל, אז אל תיכנס לזה בכלל. אנחנו מחוץ למזל. והחודש הזה של אדר ב' בתקופה הזאת, הוא מחוץ למזל הכי גדול שיכול להיות בעולם. אתמול התחילו, זאת אומרת, ראש חודש, התחילו שבעה ימים, עכשיו מתחילים שבעה ימים, כל כוח של יום כזה שנמצא, האור בו הוא כל כך גדול, שלפעמים מרוב שהאור כל כך גדול, קשה מאוד לתפקד. והיצר הרע, מה הוא עושה? מסיח אותך, מסיח לנו את הדעת, בכל מיני דברים שהם קרובים אליך. זאת אומרת, אתה פתאום מוצא את עצמך, כשאתה נמצא בתוך התהליך הזה, ואתה מבין אותו יותר מאחרים, כי השפע של האור יורד אליך, אני מדבר על מישהו, על עצמי אני יכול לדבר, וגם עליכם, אבל יורד פה אור, וזה לא, עוד פעם, לא פנס, לא מהירים אליך, אור פנימי, אור של משהו רוחני, שהרבה אנשים יכולים לסתות ולקחת אותו למצב של חוסר תפקוד כללי, עד כדי כך. עכשיו תראו, ומה הולך פה? מה בעצם קורה פה בקו הגורל? אז זאת אומרת, עכשיו בואו תראו, אתה, כל אחד מאיתנו, הוא נשמה נמצאת בתוך גוף. יש עולם מלא, העולם מלא, בכל מיני סוגי חיות, בכל מיני סוגי חיידקים, בכל מיני סוגי צמחים, בכל מיני דגים, זאת אומרת, העולם כל כך גדול, וכמה שאתה תחיה לא תספיק לראות אלפית של אלפית האחוז ממה שברא העולם, בורא עולם בעולם. לא נספיק. כנס לים, צלול, קח רגע שנורקל, קח בלון, רד צלול, אתה מרוב הסוגים של הדגים שאתה תראה, זאת אומרת במקומות אקזוטיים, כן, כמו אפילו בים סוף, אתה, וכל דג יש לו תכונות משל עצמו, צבעים משל עצמו, וזה עולמות שלמים, רק במים. אז זאת אומרת, לעולם לא תגיע לך לג'ונגל, תראה פתאום כל מיני סוגי חרקים, כל מיני סוגי עלים, כל מיני סוגי עצים, ותשאל איך זה קורה, איך למשל אתה רואה עץ, 100 מטר גובה, עצים ענקיים ביערות הגשם. אתה שואל את עצמך, פעם תעצור ליד עץ אפילו רגיל, תגיד איך יכול להיות שהעץ הזה, הרי הוא בשביל להתמלות עלים, המים צריכים לעבור בו לכל הלב והלב, לתת לו תזונה. אז תשאל את עצמך, אתה רואה עץ, כל עץ, אין משאבות בעץ. איזה תהליך יצר הבורא שהמים יעלו לצמרת של העץ הזה, לתת לו שם עלים? ואיך כל התהליך הזה קורה? זה שאלות קטנות, אבל שרק אם תתחיל להתרכז בהם ולחקור אותם, תעבור מסלול של חיים שלם. אנחנו, נתנו לנו את ספר התורה, ונתנו לנו, ספר התורה הוא שני ספרים, כמובן, כאילו, זאת אומרת, ספר מחולק לשניים. אחד, הלוחות השבורים, שהיא התורה שנקראת התורה שבעל פה, ויש את התורה הכתובה, שהיא התורה שבכתב. שתי התורות האלה, כתובות בשפת סתרים. היא נקראת צופן. היא נקראת צפון. ותדעו, כשהוא אומר לך, כי מצפון תיפתח הרעה, אז הוא לא מתכוון לצד צפון. זה בסטטיסטיקה, בפשט. הוא מתכוון שמצפון תבוא הרעה, ומצפון, מהדבר המוסתר. המוסתר אצלך, כי כל הרעה שבא לך, זה מה שהצפנת בחטאים או באבונות שאתה עושה, והם צפונים. כי כשאתה רואה בן אדם בחוץ, אתה לא יודע מה הוא באמת עושה. אתה לא יודע אם הוא, כמו שאתה רואה את השופט יורם שקד. זאת אומרת, השופט קם בבוקר, הולך, הורג אנשים, במתח המשפט. זאת אומרת, איך זה יכול להיות? זאת אומרת, הוא נראה שופט, כבוד השופט, כותבים לו, אני יודע מה עושים שם, הוא רב הדיין, תקראת את דוד לאו, נשקים לו את היד, נשקים לו את הרגליים, את הטורס, הבן אדם עבריין. או כל היצורים האלה שלה, שאתה רואה סביבך, ואתה רואה, אתה לא יודע את הדבר הצפון שבו,
נגיד במשפחת לאו, שהם בבונים חופשיים וכל אלה, אתה לא יכול להבין שהרב הראשי, ההוא וההוא, הוא בעצם יותר גרוע מהחמאס. במקרה שאני מדבר על הפחות שלי, מבחינתי, החמאס יותר קל מדוד לאו. כי מה שונה, מה ההבדל ביניהם, או יורם שקד, או נפתלי, וסגלית אופק, וכל מיני יצורים עם שמות מגעילים, שגם בתוך השמות שלהם, הוא לא שקד, הוא כחלון, יורם כחלון, שהוא בעצם, עם כל אלה, פרץ ושמרץ, וכל, אתם יודעים, יוצאי הבונקרים שקיבלו פתאום עבד כי ימלוך, ואז אני רק בכוונה נוגע רק ככה בהרשי פרקים, שתבין, כשאתה רואה אדם, אתה מתרשם מהמעיל. מעיל זה מלשון מעילה. בגד זה מלשון בגידה. אז זאת אומרת, אל תתרשם מהמעיל או מהבגד. אתה גם יכול לראות בחורה או אישה, את בגד. זאת אומרת, הבגד עושה את האדם. זאת אומרת, אז אתה רואה אותה הלכה, ו... אבל בפנים אתה לא יודע מה יש. כי הבגד הוא בוגד. הוא גם המהות של אותה בגידה. עכשיו תראו, זה לא סתם נעוץ, לא כל סתם קראו לזה בגד. עכשיו, וגם כשהכהן גדול, התורה משקיעה פה ממש איך נראים הבגדים של העולם, של הכהן הגדול שמשפיעים עליך. אבל פה רגע, אני רק נוגע בראשי פרקים, כי כל מה שאני אומר, זה סיפור עצום וארוך. אבל רק בוא ניגע בבסיס. הנשמה שלך או שלך בשמיים, זה מקום, מה זה שמיים? שמיים זה לא מעבר לרקיע שגנבו לנו אותו, שמו לנו את העננים השחורים, וכשהם לא שמים לך, יש לך שמיים כחולים, יפהפיים בארץ ישראל. כשאתה רואה את הכחול הזה, זה אורו של כיסא הכבוד, שמלוא כל הארץ כבודו. אין מקום שהוא לא נמצא. זאת אומרת, השמיים, החיפוי הזה, שמחפה עליך, אז קודם כל זה מים, שם מים. ודבר שני, אז כמו שהמים בעומק נראים בצבע כחול טורקיז כזה, כמה שאתה יורד יותר לעומק, זאת אומרת, אז הרי המים שמעל, הם השתקפות אחד של השני, כי הם היו פעם יחידה אחת. הוא חילק בין מים עליונים ומים תחתונים. ואז בתראה היבשה. העולם כולו הוא היה סוג של אקווריום, שהוא בעצם שינה אותו כרצונו, השאיר את הים עם הדגים, והוא בנה את העולם הזה שהוא בנוי בצורה של בצל, רקיע תחתון, רקיע עליון, 10 רקיעים. 7 אנחנו יודעים עליהם. יש 3 שנמצאים בסוד. אני מדבר על 7 שכולם יודעים. עכשיו, הרקיע, זאת אומרת, הוא נושא מעליו עולם ועולמות, וגם מתחתיך עולם ועולמות. איך אנחנו יודעים שיש עולמות? קודם כל הגמרא מספרת על אחד התנאים שירד לים, נפתח לו פתח, והוא מצא שם ארץ של גמדים. זאת אומרת, עכשיו שתדעו, כל סרט, אני לוקח את זה, כל סרט שראיתם, או כל צייר שמצייר איזה דמות. אני כמפיק, כבמאי, נגיד, עושה סרט מצויר, אז אני מבקש מצייר, אנימטו, אני אומר לו, תשמע, תעשה לי אנימציה, אני רוצה עכשיו דמות כזאת וכזאת. עכשיו, ברגע שהצייר צייר את הדמות, איפה הציירת שלנו פה? יש פה ציירת, לילך, הציירת, אבל טוב, לא... אז כל פעם שהיא מפה, אני לא יודע אם היא פה, מילה אחת על הקו, אז כל פעם שצייר מצייר, זה לא פרי דמיונו. מה זה אומר? זאת אומרת שהוא בעצם עכשיו מוריד דמות שהשם ברא. למה? כי אנחנו קוראים לעצמנו עולם של מציאות, אבל באותו ניקוד זה מציאות. עכשיו, כשלילך, נגיד שהיא מאיירת או מציירת, היא, זאת אומרת, כל אלה שהם ציירים. עכשיו, אני, נגיד, מפיק, אז גם לי עלה איזשהו תסריט, אני כותב סיפור, ואני אומר לאנשים שמציירים, זה המומחיות שלהם, אבל תשמע,
אני ממציא סיפור. מה זה ממציא? ממציא זה מוצא. השורש של מציאות או מציאות, השורש זה מן צדיק א', זאת אומרת, שום דבר, אומר שלמה המלך, אין חדש תחת השמש. שום דבר סביבך לא חדש. זאת אומרת שאין מציאות, או אין מציאות שהיא לא מציאות. אתה מוצא את מה שכבר קיים פה, רק לא ראית אותו קודם. אותו דבר הצייר, או הציירת במקרה הזה. זאת אומרת, עכשיו אני מבקש מלה בתסריט, בסיפור, תשמעי, אני רוצה דמות מפחידה. אני רוצה דמות של ילדה מתוקה. אני רוצה דמות של, נגיד, שור מסוים עם קרן מסוימת. אני רוצה שתמציא לי פה איזה חיה עם שבע ראשים. עכשיו, כל מה שהיא תצייר וכל מה שאני כתבתי בתסריט, שנינו מצאנו, אני מצאתי את התסריט ממקום שהבאתי אותו, זה לא, זה נקרא פרי הדמיון, נכון? זה, אבל זה תוצאה של פרי. פרי של מה? של משהו שאתה מוציא אותו. ארץ 14. בקיצור, אז המקום ראשון במה? בשקר. אז ככה, אז הדברים של ה... אנחנו צריכים להבין שגמשל הצייר ששמע ממני, ואז כשהוא שמע את התסריט, והוא לוקח אותו והופך אותו לציור, אז הוא בעצם לקח את המילה הכתובה, המילה הכתובה או המילה או מה שהסברתי לו שאני רוצה, ואז היא לוקחת את המכחול, את העיפרון, את כל כלי שהיא יכולה לצייר בו, או את המחשב עם האנימציה, והיא מייצרת לי דמות. מאיפה יצרה את הדמות? היא משכה דמות קיימת. היא, ואני משכתי סיפור שכביכול קיים. כי מתחת לשמש אין חדש. אנחנו, העולם הזה, הוא מתחת לשמש. אבל אתם יודעים איפה יש חדש? מעל השמש. מעל השמש יש הרבה חדש. כי כתוב גם על בורא עולם, שהוא שנמצא מעל השמש, השמש זה רק השמש שלו. תשנו את אותיות שמש, זה שמש של בורא עולם. ומעליו, הרי הוא בכל יום מחדש בטובו מעשה בראשית. זאת אומרת, החידוש, הקדוש ברוך הוא יום אחד לא דומה למשנהו. זאת אומרת, כל יום הוא מחדש. אמרו, שאלו חכמים, אמרו, תגידו, נגיד יהיה גאולה, אז יהיה פה משעמם, כאילו מה, לא יהיה אקשן, לא יהיה זה. אז אומרים, תגידו, אתם השתגעתם? מה, בורא עולם שעושה את כל הנפלאות האלה, לא יעשה לכם כל יום חידוש, לא ייתן לכם, רק שזה יהיה בקדושה, זה יהיה בדברים טובים, לא תצטרך לממש תאוות אסורות בחטא, כי לא תצטרך את זה בכלל. תמיד אתה אומר, מה יקרה? טוב, לא נכנס עכשיו ממש על תיאורי הגאולה, אבל רק דוגמה בשביל לקדם את העולם, אז אישה תביא כל יום שש תינוקות, שישה תינוקות. זאת אומרת, השישה תינוקות, איך היא תביא אותם? איך היא תיכנס להיריון? זאת אומרת, מה יהיה פה? לא יהיה מחזור, לא איזה... אל תשאלו שאלות. היא גם לא תסבול. זאת אומרת, הילד יקום, טק, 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 יהיה פתאום איש. לא יודע איך זה יהיה, אבל זה ברור שבורא עולם מחדש בטובו, כמו שהוא עושה לנו את החיים האלה יפים, אז את העולם שהוא הבטיח שאחרי החיים האלה הם יהיו פי אלף יותר יפים. כי אנחנו, זאת אומרת, כבר לא נהיה תחת שיעבוד. כי ברגע, כי אתה היום תחת שיעבוד, אתה תחת שיעבוד משחר הולדתך, כי אנחנו נמסרנו בעקבות כל מיני דברים שעשו אבות אבותינו, זה לא אומר שאלו שחיו פה לפני אלף שנה, כמו שעל אברהם אבינו, כמו שאמרנו קודם, אומר לו גר יהיה זרחה ואינום ועבדום בארץ לא להם. עכשיו, אבל תראו, מה אתה לומד? מזה אתה לומד? שבבריאה יש תכנון, ומי שהולך לשלב הבא או בשלב הזה, הוא עוד לא חטא בכלל. אבל מתי הוא כן חטא? מתי הוא הרי לא ירד פה דבר לעשות רע לאנשים? אז אותו שיהיו עבדים ושיענו אותם, כתוב בפירוש, שיענו אותם. אז זאת אומרת, הדברים האלה לוקחים אותך ברגע למחשבה אחרת שאף אחד לא לימד אותך לחשוב. בשיעור הזה עכשיו שאתם נמצאים, אין שיעורים כאלה בעולם. זה זכות שלכם להקשיב, זכות שלי לתת לכם.
עכשיו, הדברים האלה באים שאנחנו נבין קודם כל את הסובב אותנו, כי אם תבין את הסובב אותך, יגמרו לך החרדות, הדיכאונות, העצבים, הכעסים, הטרפת, התאוות, אתה פשוט תעשה לך איזון. כי למה זה אוזניים נקראים אוזניים? כי הם מאזנים, מה שאתה שומע, אם אתה שומע דברים שמתחברים לך בתוך המוח, אז זה נכון, אתם רואים חריצים כאלה. החריצים של עם ישראל, של הנשמה, חריצים, יש חריצים שהם בצורה של אותיות. אתה לא רואה אותם, הם ננו, ננו, ננו מיקרוני. זאת אומרת, והמוח, כשנכנס לו לאוזניים מה שהוא שומע, זאת אומרת, האזינו הזה, זאת אומרת, ההאזנה הזאת, כשנכנסים לאותיות הנכונות, הוא מתחיל להתאזן. הוא מתחיל להתאזן ב... תדרים שהמוח שלו אין שומע או סובב אותו, העילה שלו, סביב כל אחד ואחת מאיתנו יש עילה. יש מעט אנשים שיכולים לראות את העילה. יש מכשירים, אמצעים, שאולי ניתן לראות גם את העילה. בדור, זאת אומרת, עכשיו, כי זה חישוב של חום גוף, דופק, כי חום גוף, ודופק הם שני דברים שאתה יוצר סביבך סוג של חשמל, סוג של אור שנקרא האור המקיף. האור המקיף אותך או אותך או כל חיה בטבע. גם לשולחן לפעמים יש הערה. זאת אומרת, אתה צריך להבין כי להרבה דברים בטבע יש סביבם עילה. יש אנשים שקיבלו מתנה ורואים את העילה. העילה הגדולה היא נמצאת סביב המצח. במצח סובבות אותיות. איך רבי חיים היה יודע כל דבר? הוא היה אומר לי, מה נשמע, אני אסתכל לך על המצח, אני אסתכל אנשים במצח, אני מקבל את כל החיים שלהם. זאת אומרת, יש אנשים שיכולים לראות את העילה, לתרגם אותה לאותיות, זאת אומרת, הכל נמצא בתוך אותיות. עכשיו, האותיות, הן בעצם נמצאות בתוך המוח. עכשיו, כשאתה מקשיב לשיעור ואתה מתחיל להבין איך העולם בנוי, זה לא מה שמכרו לך עד היום. זה לא שיעורי תורה בישיבות, זה לא בפה שלימדו אותך על מוצא אדם מהבבון, וכל מיני שטויות שבעצם באו למלות לך, סתמו לך את כל התאים האלה, למה זה נקרא תא? תא זה מלשון שאפשר להכניס, נכון? בתא אתה מכניס דברים. זאת אומרת, התא הזה, אתה מכניס באותיות, אם הן מאוזנות, ואז הדברים האלה, אתה לפי זה צריך לסלק את התאים האפורים, מה שנקרא, את התאים השחורים, שבעצם סתמו לך את הנקודה, להוציא, אתה חייב לפרק את כל התאים הסתימות האלה, ולהכניס אור חדש. אור חדש זה בעצם אותיות חדשות, מה אני מוציא משפטים מהפה? זה אותיות, אותיות מחוברות, ונותנים לך תובנה והבנה איך העולם פה בנוי. עכשיו שימו לב, העניין הזה, ופה אני נותן לך נקודות שאיתם תבין איפה אתה חי. האדם, הנשמה שלו, נמצאת בעולם ההוא, העולם שממנו אנחנו מגיעים כולנו. זאת אומרת, זה לא אומר, זאת אומרת, יש העולם הבא ויש העולם שלפני הבא. זאת אומרת, מה זה הבא? כאילו סדר, העולם הבא. עכשיו, אז מה הסדר? אז אתה עכשיו נמצא בנקודת זמן של עולם של אחרי עולם אחר. והבא זה זה שבא אחריו, כי הקדוש ברוך הוא עשה הכל בסדר מופתי. עכשיו, איך זה עובד? בתוך כל הבריאה של הבורא, אז הוא אומר לך, תראה, אתה קודם כל תדע שכל מה שאתה יודע, אתה לא יודע כלום. עכשיו, אומרים לך חכמים, אתה רוצה להגיע לשיא החוכמה? את רוצה להגיע לחוכמה? תלמד דבר אחד לשנן לעצמך. כל מה שלמדתי, כל החוכמה שלי, אני אפילו שלמה המלך, כל החוכמות שיש בי, כשאני מגיע לנקודת הקצה, אפילו היומית שלי, היא כל המהות וההשגה היא שנדע. שכל מה שאנחנו יודעים, אנחנו לא יודעים כלום. הבנתם את המשפט החזק הזה? שמידת ההשגה הכי גדולה שבן אדם יכול להגיע אליו, כמה שהוא עלה בדעת, בידיעה, בספרות, בחומרים שהוא יודע להעביר לי, שהוא קרא, למד כל ימי חייו,
שידע שהוא לא יודע כלום. אתם קוטעים את המשפט הזה? זה מפסגת ההשגה. אם אתה מצליח להבין את זה, אז אתה כבר נמצא במקום אחר לגמרי, בחשיבה שלך, בנקודת המוצא שלך, בנקודת המוצא שלך, כי אותנו פוצצו את התאים בחומרים של סתימה. ואני אומר ככה, בשליחות שלי, לא אני, אני כלום. זאת אומרת, העניין הוא, תתחיל לפרק, תתחיל להוציא את כל הסתימות של התאים, תתחיל להכניס את האותיות הנכונות ואת התובנות האחרונות, וזה ייצור לך את האיזון. אוזן זה מלשון איזון. ידוע שבתוך בין אוזן לאוזן, בקו האמצע, בצורה מדויקת, נמצא כעין מטוטלת, שהיא בעצם לומדת לך שתלך ישר, תלך עקום. זאת אומרת, כל הדברים האלה, נקודת האיזון. עכשיו תראו, בעולם ההוא, הקודם לעולם הזה, עולם שבו אנחנו לא יודעים איך הוא נראה, אבל בו אנחנו מבינים מתוך הסוד. אני נוגע פה במה שנקרא בקטנה. יש עולם של נשמות, תחשבו אין סוף של נשמות. הנשמות האלה סוג של נרות. זאת אומרת, בתוך, הרי היום אתה יודע, למשל שאת או אתה נושא לך איזה מכשיר, אומרים לך מציאות רבודה, מציאות מדומה. זאת אומרת, אז אתה יכול לחיות במציאות לא אמיתית, רק בתוך משקפיים ששמו לך. לחוות חוויות, להתרגש, לבכות, לעשות, כאילו, כל מה שאתה עושה פיזית, אתה יכול לעשות באמצעות משקפיים. עכשיו, ולמה? כי הנשמה היא זאת ש... עכשיו, למה היום אנשים, למשל, צמודים לנחש הזה שנקרא מכשיר חכם? זאת אומרת, כי פה בעצם גנבו לו את, אחד את הזמן, שתיים גנבו לו את הדעת. כי התיקון הוא בדעת. ברגע שאת או אתה מחזיקים מכשיר והולכים איתו כל היום, גנבו לך את הדעת. בשביל שלא תתעסק בדברים הנכונים. למעט שאתה עכשיו נמצא בשיעור כזה. זאת אומרת, פה אתה מקבל את הדעת שהחסרת מזה שבזבזת את כל החיים שלך. זאת אומרת, המכשיר הזה שהוא נקרא הנחש, גם בנחש המקראי, כשאנחנו עונים בנחש, יש את הנחש הטוב ויש את הנחש הרע. זאת אומרת, הרי אתה מחליט מתי הנחש טוב הוא רע. איך אתה יודע שאתה מחליט? כי משה שואל אותו הבורא במפגש הזה ליד הקוץ במדבר, אומר לו, מה בידך? הוא אומר לו, מתה. מה זה מתה? מתה זה דבר שאפשר להטות. עכשיו, ואתה הוא זה שמתה. נכון? מתה זה גם שם נרדף לגם משהו במוח שלך שהוא בעצם המשכן של מערכת הפיקוד מתה. נכון? אומרים המתה הצבאי, המתה הקבינט, כל האלה זה מתה. מה זה מתה? כי הם מתאים את המציאות כביכול לפי ההחלטות שלנו. אבל גם אנחנו מתאים את המציאות לפי ההחלטות שלנו. כי מה אומר למשה? אומר לו, מה יש לך ביד? מתה. מה זה מתה? אתה מתה אותו עכשיו, הוא אומר לו, תשמע, אם אתה זורק, הוא אומר לו, זרוק אותו רגע, אשר אומר לו, הוא זורק אותו, הוא הופך לנחש. זאת אומרת, מה הפך אותו לנחש? איזה מציאות הפכה את המתה לנחש? המחשבה שלך. וינס מפניו, לא, מה אתה בורח? אתה הפכת אותו לנחש. מה אתה בורח? איך יחוס בזנבו? יחזור להיות מתה. אז מה, תמון פה סוד עצום. זאת אומרת שאנחנו צריכים להבין, גם אתה מתה את החיים שלך, גם את מתה את החיים שלך לכיוון הנחש. אם אתה יושב היום ושומע חדשות, אם אתה היום יושב ושומע את כל הצרות שקורים, ואם לימדו אותך להיות קורבן, לימדו אותך להיות מול זר פרחים שחור, ולראות את הבן או את האח או את השכן, עכשיו נכנס לאדמה על שום דבר, אז אתה אומר, רגע, מי עושה לי את זה ולמה? אז קודם כל, מי עושה לי את זה ולמה? יש פה שליח, השליח של הבורא, הוא לא מציאות אחרת, כי אין פה שתי מציאויות, יש פה
כתוב, כי קמו בי עדי שקר ויפח חמאס. זאת אומרת, החמאס נולד מזה מציאות שיש עדים של שקר. הם, אחד הדברים שהאדם נשפט בו, זה שהוא היה עד שקר. זאת אומרת, הוא לא נשפט מזה שהוא אכל את עץ הדעת, יש שום סדרה של תביעות שהוא נטבע, ומתוכם שהוא עשה עדות שקר. כי מה אתה מעיד? שיש פה מציאות אחרת? הרי מי אמר לך לאכול? אני אמרתי לך, אני רק המציאות הקיימת, אני אמרתי לך, אל תיגע, אל תאכל מהפרי. אתה ברגע שאכלת מהפרי, הקמת לך מציאות אחרת, וזה התיקון הסופי שלנו, אנחנו חייבים להבין, אין מציאות אחרת, אין עם אח שימם, אין עם חמאס, אין זה, הכל זה הוא. אם את לא מצליחה להבין, אתה לא מצליח להבין, שכל הצרות שלך בחיים, כל הבעיות שלך, כל מה שאתה חווה, הכל זה הוא, למען נסותך, הוא בסך הכל רוצה לנסות אותך, אם אתה ראוי להיות מלך על כל העולם, אם אתה ראוי לגאולה, כמו שיוסף, עמד בניסיון של אשת פוטיפר, הניסיון של כולנו זה אשת פוטיפר, כי כולנו עוברים את אותו מסלול שעבר יוסף, כי אמרנו את זה כבר בשיעורים אחרים, אבל נדגיש את זה עוד פעם, כי מותר ללמוד 101 פעם, רק שירד לנו הסימון. מה זה אומר? אומר, תשמע, כשאתה פותח את ספר התורה ביום שבת, או אתה קורא בשני וחמישי, ויש התגלות של יוסף לאחיו. יוסף זה הנשמה שחסרה לך, זה התוספת שאין לך כרגע. אתה חייב יוסיף דעת, להוסיף חוכמה בשביל להבין את המציאות שלך, זה היוסף. עכשיו, והיוסף הוא גם מרדכי, ואתם תכף תראו את זה. והיוסף דעת, או היוסף שלך, הוא בעצם להבין שאתה חייב להתחבר. יוסף הוא היסוד. אתה חייב להבין על כל הבניין, על כל מה שלמדת בתורה, הכל מוחזק ועומד על יסודות. היסוד זה יוסף. מה זה? למה הוא יוסף? הוא יסוד. תכף נגע בזה, זה לא כרגע השיעור, אבל העניין הוא של הקטע שבו עומד יוסף מול פרעה. והוא מתמודד איתו בתוך הדעת שלו והדעת שלו. זה מחשף על, זה הבן של יעקב. ויוסף נכנס לו למה שאף אחד לא מצליח להיכנס. הוא מביא את כל המחשבים, את כל החרטומים. עומד יוסף ואומר לו, תשמע, הוא מספר לו את החלום. הוא אומר, תקשיב, חלום חלמתי ואין פותר אותו. הוא אומר לו את החלום. עכשיו, מה הקטע פה של יוסף? למה הזדעזע פרעה? כי הוא, יוסף נכנס לו לחלום. מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, תשמע, אתה לא עומד על היאור, אל תעבוד עליי. הוא אומר, אני עומד על היאור. הוא נכנס לו לחלום, כאילו הוא ראה מה הוא חלם. זה דבר שהוא היה בשוק, כל אחד היה בשוק. תשמע, עד עכשיו, הרי מה שהשם עשה לו לפרעה, זה שהוא היה חולם, רואה את הפתרון, מסיר לו את הפתרון, מראה לו את החלום, והיה משגע אותו. זאת אומרת, פרעה רצה להתאבד כבר. זאת אומרת, היה הורג את אלה שפותרים לו את החלום, שהוא ידע שזה לא, הוא ידע את הפתרון. רק הוא היה משכיח לו אותו. פתאום מגיע לו איזה נער, יפה כזה, בא ואומר לו, תשמע, אני בשם השם. אז הוא אומר לו, טוב, הוא לא מגיב לו על זה. אמרת, בשם השם, סבבה. אלוהים יראה את שלום פרעה. זאת אומרת, הוא ידע שיש אלוקים. פרעה זה אותיות הפרעה, זה גם מה שמפריע לך. בתוך הסיפור תלמד רגע את המציאות שלך. מה שאני אספר פה זה כמו, שבפשט, זה יוסף פוגש את פרעה, ואז מה קורה? זאת אומרת, במקרה שלנו, זה, כל אחד מאיתנו הוא יוסף, ואנחנו עכשיו פוגשים את החלום. אנחנו פוגשים ואנחנו צריכים לפתור אותו, כי כל העולם הזה הוא חלום. אתם תראו, פתאום תתעוררו, עברו 120 שנה, וואלה, הכל היה חלום. זה אמיתי. עכשיו תראו. אז יוסף נגלה לך. אבל לפני שהוא נגלה, אמרנו על העניין של פרעה. זאת אומרת, הוא, בוא, חלום חלמתי, ואין איש פותר אותו, ואז הוא נכנס לו לתוך המוח. אז הוא אומר לו, תשמע, אתה לא חלמת ככה. חלמת ככה, ולא רק שחלמת ככה, הנה הפתרון. עכשיו, כש
רבנו שפרעו ידע את הפתרון, רק הוא ישר ראה שמי שמדבר מולו, הוא כאילו מדבר מפי השם עצמו. וגם אנחנו צריכים להבין שמי שמדבר אליכם ומה שמדבר אליכם זה השם שולח לך הודעה, שולח לך הערה בעין, הערה באלף, תתעורר. כשאתה עלית לשיעור הזה, אולי זה רשום פה 20, 30, הפיסטוק לא רוצה שהיצר הרע יעמוד פה ולא ירצה. אתם לא משתפים, לא עושים לייקים לצערי, וביקשתי מכם. הפיסטוק לא ייתן לכם, אתם יכולים לעשות את זה רק בוואטסאפ, תנסו אבל כי ככה אתם מזכים את הרבים. ברגע שיש פה 20 איש, תלחצו עכשיו 20, תעלו את זה אצלכם לדף הבית, מה שהם קוראים לו סטורי. זאת אומרת, תעלו את זה. אז מה יקרה? זאת אומרת, זה יכפיל את הצופים. אפילו הבודדים שפה. אני לא מאמין למספרים האלה. אני יודע בוודאות שזה מגיע להרבה יותר, אבל זה לא האישיו פה. יכול להיות שבגאולה הזאת יישארו 30 איש. יכול להיות שישארו 100 איש. אני אומרת, זה חלילה וחס. אבל אנחנו לא יודעים כמה יישארו. זאת אומרת, הגאולה היא דבר פנימי. עכשיו, אז קודם כל הסיפור שלנו, כמו שאמרנו בתחילת השידור, הוא עם בורא עולם. הוא בסך הכל רוצה שתחזור אליו. מה זה תחזור אליו? תחזור הביתה. אתה היית שם. עכשיו, איפה היית? בעולם שקדם לכך, ראית גם ראית את בורא עולם. כי היית מת, אז בטוח שראית אותו. כי אין כמעט נשמות חדשות בעולמנו, זה הכל מחזור וגלגול שמתגלגל. יש חלק שהם באים מהראש של האדם הראשון, וזה נמצא פה בתוך עם ישראל, אבל זה בודדים. עכשיו, מה קורה? אומר הקדוש ברוך הוא שולח את המלאך שלו, ואז הוא הולך לעולם הנשמות, שולף נשמה, הנשמה מזדעזעת, היא יודעת שאם קראו לה, היא הולכת עכשיו לעשות את הבלתי אפשרי. למה זה בלתי אפשרי? כי העולם הזה בו שולט יצר רע, בו שולט השטן, כי ככה שם בראת המשחק, ככה היה את אותו תיקון של עץ הדעת. שפה הוא רוצה שיתוקן, תתוקן הדעת. כי הדעת של היום היא שקר. מה שאנחנו חווים היום הוא שקר מוחלט. עכשיו, אז הוא בא לאותה נשמה, ואומר לה, בנועה, את צריכה לרדת. הוא מראה לה, ממש בסרט מדויק, את כל החיים שלה. עם שני מסלולים. אומרת לך ככה, כל אחד מאיתנו, תדעי, הנשמה, תדע, גם תדעי, תדע, הנשמה, תדעי. אני מוריד אותך, את תהיי בן או בת של פלוני ופלוניה, בפולניה. את תהיי שם, את תיוולדי ברמת גן, תיוולד בצפון אפריקה, תיוולד בנתיבות, שם תגדלי. ואז הוא מראה לה כל רגע ורגע בחיים שלה. איך היא תיראה, איזה שפתיים, איזה עיניים, מתי היא תקבל קמטים, איך היא תיראה בתור תינוק, איך היא תיראה בתור ילד. הנשמה מבינה שאין לה ברירה. בהתחלה היא צורחת, צועקת, לא רוצה, אבל אין לך ברירה. השם החליט, הוראה מלמעלה. אז תחתמי פה, היא חותמת. נשמה חותמת את חותמה שהיא מסכימה. כל אחד מהנשמות שפה, גם מקשיבים עכשיו, עשו את זה, חתמו. חתמת איפה תיוולד, חתמת איך תיראה, חתמת על כל מיליגרם שומן שיש לך או שאין לך. כל זה חתמת. ועל מה לא חתמת? על מה תעשה? אמרו לך, זה יהיה בעליך, זה יהיה אשתך, זאת יהיה, פה, זה המסלול שלך. זה קו הגורל לא ניתן לשינוי. קו הגורל לא ניתן לשינוי.
אבל מה הוא אומר לך? נותן לך בסוג של המשחק הזה, כל זה משחק, זה הבריאה עצמה, אני רק אומר שנוכל להבין את זה בצורה יותר פשוטה. עומד, או עומדת יותר נכון הנשמה, ורואה בסרט, ממש מורים לה כמו בסרט, ככה אתה תראה, ככה אתה תראה, ככה, ככה תגור, פה תראה, פה זה יהיה ככה, פה זה יהיה ככה, יכול להיות שצריך להיות, אומר לך, תודה, אני באמת צריך מישהי שתעשה לי מים חמים עם לימון, ברוך אתה, יש מתנדבות פה, אנחנו צריכים, ברוך אתה בכל עולם שהכל נהיה בדברו. נעשה את זה, אני צריך לקום לחמם את המים חמים עם לימון, תודה. בקיצור, אני בירכתי קודם, אז תדעו, לפני שהתחלתי, כשתיתי. עכשיו עשיתי ברכה נוספת. את רואה, אותה נשמה, לפני הירידה שלה, בעת אותה ירידה, ידע לאן היא הולכת, ידע איפה היא נולדת, הכל ידע. אתה ואת, כולם ידעו, בתת מודע, אתה יודע את הכל. איך אתה יודע שאתה יודע את הכל? יש תופעה שבצרפתית קוראים לה דז'ה וו. בקבלה זה רשימו. אם היית פה פעם, או אם עשית פה משהו, זאת אומרת, הרשימו זה משהו שהשארת תביעת נשמה. אז זה דז'ה וו, לפעמים שאתה יכול לראות מה זה דז'ה וו, זו תופעה שכמעט כל אחד חווה אותה, שהוא כבר היה כאן פעם. זאת אומרת, הייתי בסיטואציה הזאת, הוא רואה את זה, את התמונה הזאת שהייתי פה. עכשיו תראו, אותה נשמה שבעצם לוקחת את האחריות לגורל, שגורל זה קו גורל, והיא אומרת לך, לך תתייצב לגורלך. עכשיו, קו הגורל, שהוא גם קו המזל, נתון לשינוי. לא שינוי שתעשה ניתוח פלסטי ותיראה אחרת ממה שחתמת עליו. זה שינוי שאתה יכול לעשות, אבל זה נקרא לפגום בגוף, וזה בעצם סוג של עבירה, כי על זה חתמת, או חתמת. אתה רואה פתאום, איך פתאום נשים הפכו להיות אגם הברבורים. כולם שם ברווזות. פתאום תופעה של שפתיים של אפריקה המשוונית. כל אחת ברווזה. זאת אומרת, היא לא חתמה על שפתיים. השם עשה לה שפתיים יפהפיות. למה היא נגעה בהם? כי תרללו אותה. עכשיו, אז מה קורה פה? הדברים האלה של מתי ניתן לשנות את הגורל. מתי? יש נקודות בזמן שאת או אתה יכול לשנות אותה. ומה הנקודות בזמן? נקודות בזמן זה בעצם ההזדמנות שהשם נותן לך ואתה צריך לתפוס את הרגע, לתפוס את ההזדמנות. נגיד דוגמה, נחשפת לשיעור כזה, זאת אומרת, היו פעם, לפי כמה שנים, זאת אומרת, היו אנשים שבא אליי, ניגש למישהו בתל אביב, ואמר לי, תשמע, אני, עד ששמעתי את השיעורים שלך, לא הנחתי תפילים מהבר מצווה, אבל מי ששמעתי את השיעורים שלך, ואני לא דתי ולא כלום, אבל הבנתי כמה חשוב להניח תפילים, ואני מניח תפילים. הלוואי שהוא ממשיך, לא ראיתי אותו מאז, אבל מה זה אומר לך? שנקודת השינוי היא תפיסת ההזדמנות. תפיסת ההזדמנות שהשם נותן לך בדרך, שונה, יכולה לשנות לך את כל החיים. זאת אומרת, אנחנו קוראים לזה, הקדוש ברוך אומר, שובו אליי ואשובה אליכם. זאת אומרת, תשובו, מה זה לשוב? לשוב זה לחזור. לאן? לאיפה שהיית בו קודם. תשובי עכשיו, הנשמה, לאיפה שחתמת. איפה, על מה חתמת?
את חתמת שאת תעשי מצוות ואת תלכי בדרך השם, כי הנחתי אותך בארץ ישראל בתקופה הזאת, הקשה הזאת, וגם הראיתי לך, אני הולך לעשות לך המוות, מה שנקרא, הולך לעשות לך צרות בלי סוף. במשחק הזה, בשלב הזה שלפני גאולה, אני הולך לטרטר אותך, לשגע אותך, להביא אותך למצבים שאת או אתה, אני אומר לנשמה, לא תביני או לא תדעי מה יום ומה לילה, אבל נתתי לך את התובנה לחזור כל הזמן אחורה לזמן שחתמת ולהסכים עם המצב. עכשיו תראו, רוב הבעיות של כל האנשים, מה היא הבעיה? היא נעוצה בתוך המילה עצמה. אתם יודעים מה הבעיה של כולנו? שאנחנו מתנגדים. אנחנו מתנגדים לצורה שלנו, לחיים שלנו, לילדים שלנו, לבעל שלנו, לאישה שלנו, למציאות שלנו, הכל אנחנו מתנגדים. אבל במילה יש מתנגדים, יש את המילה, את המהות. מת, נגד. ברגע שאתה עומד מנגד, אתה מת. מתנגד זה אחד. כל הבעיה, כל העניין שאנחנו לא מסכימים על מה שאנחנו בעצמנו חתמנו, לא טוב לנו. ואיפה אנחנו לא מסכימים? הרי הוא נתן לך עולם שלם והראה לך אותו. ופה אני חוזר עכשיו לאמן והחטא עץ הדעת. זאת אומרת שאמן היה כבר לפני החטא. כי מי ששכנע את האדם ואת את חווה, זה הנחש. אז זאת אומרת שהנחש הוא יצר הרע, והוא כבר היה בבריאה לפני שהם אכלו מעץ הדעת טוב ורע. הוא שכנע אותם לדבר עבירה. והשכנוע הזה לדבר עבירה נמצא בכל אחד מאיתנו עד הרגע הזה. תפינו עכשיו את הפאזל ותראו כמה הוא מופלא ונפלא. אומר לאדם הראשון, תחשוב שזה אתה, שזאת את. הרי חתמתם, זה המציאות, אבל חתשמה. ראה, נתתי לפניך, גם את הטוב, גם נתתי לפניך את גן עדן. גן עדן יש בו את כל הפירות. זה לא עניין של פירות רק גשמיים, אלא גם פירות רוחניים. תראה, נתתי... תעלה את זה חיים על אמין העץ. ובואו תראו מה נמצא פה בסיפור הזה. הקדוש ברוך הוא שמעו את רוח, האדם וחווה שמעו וראו את רוח השם מתהלך בגן, ומה הם הלכו להסתתר, אפשר להסתתר מבורא עולם. אז אי אפשר להסתתר. אז מה קורה? הם הלכו להתחבט בתוך עץ. הם יכלו להיכנס לתוך עץ, שנקרא עץ צנע, הם נכנסו לתוך העץ. אפשר להיכנס לתוך עץ, אם אתה בכוח שהיה לאדם הראשון, אין לנו... ביום, זאת אומרת, אמין העץ, ככה תרשום, אמין העץ ויצא לך. אתה רוצה את הפסוק ממש? שניונת. זה מיד בבראשית. ויקח השם את אלוהים... רגע, זה לא זה, אני רק רוצה להקריא את הפסוק, את הדבר. ויקח השם אלוהים את האדם ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה. זאת אומרת, גם אותך, את הנשמה שלי, שלך, של כולנו, שמו בגן עדן. זה גן עדן. הארץ שאתה נמצא פה, השפע הגדול והיופי המדהים שיש בעולם, זה גן עדן. אל תחפש אותו במקומות שאתה לא חלמת. את ואתה נמצאים בגן עדן, רק אתם לא רואים אותו, כי אתם בחטא. עכשיו, זה גן עדן, שתדעו. גן עדן זה כאן. ומהו הסוד הגדול של גן בעדן? אני אגע בו, אבל לא עכשיו.
ואז הוא אומר לו ככה, ויצב אלוהים את האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל, מותר לך. ומעץ הדעת, טוב ורע, לא תאכל ממנו, כי ביום אוכלך ממנו מות תמות. ואז, אם לא יהיה טוב וזה, וקיצור, ואז מה קורה? כמו שהוא אומר, הנחה שהיום, אז הוא אומר לו, תראה, הנה מה שהוא כותב פה, והוא אומר, מי יגיד לך כי ערום אתה? אמן העץ, הרי כתוב פה, אמין העץ, זה מנוקד, אבל התורה לא מנוקדת, אז אמן העץ. אז זאת אומרת, העץ של אמן, זה כמובן בסוף הסיום בפורים, זה שהוא נתלה על העץ, הוא בעצם חזר למצבו של אמין העץ, אמן העץ. עכשיו תראו מה תמון פה. אמין העץ אשר ציוויתיך לבלתי יכול ממנו אכלת, זאת אומרת, פה יצרת, וזה כל אחד מאיתנו, תקשיבו טוב. מה תמון פה? למה הוא אומר לו, תראה, כשעומד אמן בסיפור של המגילה, הוא אומר לו, תקשיבו טוב מי זה אמן. אמן הוא משנה למלך אחשוורוש. איש חכם וגאון, באמת איש חכם וגאון, יודע ובקי ברזי התורה, לפי המדרשים, לפי הסיפור, הוא היה עם מרדכי, מרדכי עוד לימד אותו, גם כן מרדכי ראש סנהדרין, והם היו שניהם שרי צבא, זאת אומרת, והוא נכשל, ומרדכי עזר לו. כל הסיפורים שמי שמכיר במדרשים, אני לא רוצה לגוע בזה, נעשה שיעור גם על זה, על מרדכי והמן, אבל פה אני הולך להביא ולתת לנו את העניין של איפה זה נמצא בסיפור שלנו כרגע, של כל אחד ואחת מאיתנו, אמן העץ. עכשיו שימו לב. כשהוא שואל אותו, אמין העץ, או אמן העץ, אז הוא אומר לו, אתה מבין מה קורה פה? אני שואל אתכם, כאילו הקדוש ברוך הוא שואל אתכם. אמן עומד מול אשתו, מול המלכות. תקשיבו טוב למשפט. זה כל אחד מאיתנו אומר בליבו, ובמעשה. ולכן, כל הגזרה. תראו, אומר לך, תראה, נתתי לך בעולם הכל, הכל חופשי, אבל נתתי לך תרי"ג מצוות, שבתוכם יש מצוות, עשה ואל תעשה. נתתי לך הכל. אם תעשה את כל המצוות האלה, הרי אמר, רצה השם לזכות אותך, לתת לך יותר שכר, הוא כל כך אוהב אותך, שהוא רוצה לתת לך כל מצווה שאתה עושה, אתה לא יודע אפילו מה השכר, אתה לא מבין, אתה עכשיו הנחת תפילין, אתה לא מבין מה עשית בעולם הזה ובעולם הבא. אתה, עכשיו, יש הרבה דברים שקורים לנו, איך אתה משנה את כל העולם, אם הנחת תפילין, מה קורה שאתה מתפלל, איזה תדרים סובבים אותך, איזה שמירה והגנה יש עליך. וכל מיני דברים, אבל מכיוון שאנחנו קולקטיב, מכיוון שאנחנו כולם ביחד, אז בלתי נסבל שחיים יניח תפילין, ורונן או דניאל או שמואל לא יניחו. זאת אומרת, זה בלתי נסבל כי אנחנו אחד. כי אתה, התפילין שלך ושלך ושלך, הם יוצרים קו אחד ששומר על כל העולם ומשנה את כל העולם. אבל אתה לא עושה את זה, למה אתה לא עושה את זה? אז תכף אנחנו ניגע בלמה. אבל שימו לב רגע לסיפור של אמן. אמן בא, ואמן חכם, שלא תבינו פה איזה, כמו בציורים, אמן איש חכם, הוא משנה למלך אחשוורוש, זאת אומרת, הוא עצמו שולט ב-127 מדינות. זאת אומרת, הוא משנה למלך, זה כמו מלך, אמן הוא בעצם מלך, כי הוא שולט בפועל. הלך, עשה מעל 1,140 ילדים, משהו כזה, מ-1,140 ילדים בכל... וכל ילד כזה שהוא הביא לעולם, שם אותו כמושל, כראש עיר, כראש משפטים, שם אותו בכל ה-127 מדינות, מאודו ועד כוש. עכשיו, נתן לו הכל, נתן לו עושר, נתן כל אחד שרואה אותו משתחווה לו. זאת אומרת, הוא כמו המלך עצמו, אמן הוא כמו בורא עולם, כי כשנדבר על המלך, נדבר בורא עולם. ואמן, זה כמו השטן של היום, אומר לו, תשמעו, זה אתה ואני, כי נתן לך הכל. עכשיו, מה אומר אמן? נתן לך הכל, מלכות, ילדים, עושר,
אם יש לו אלף ילדים, אז יש לו אלף נשים. היה לך אלף נשים. המלך מתייעץ איתך. כל הולך לפי פיך. מה אומר אמן? זה מה שאמר האדם הראשון, זה מה שאנחנו אומרים כל רגע. הוא אומר את המשפט. כל זה, זאת אומרת, יש אדם אחד שקוראים לו מרדכי, שהוא מסרב להשתחוות לו. אז מה הוא אומר בתמצית? שאמר אותה גם האדם הראשון באותה, בתוך ליבו. הוא אומר ככה, כל, זה המשפט, כל זה אינו שווה לי. כל אחד מאיתנו קיבל מבורא עולם את מה שקיבל, את מה שהוא חתם. ואתה מה אתה אומר לבורא עולם? כל זה שנתת אינו שווה לי. אני בדיכאון, אני בחרדות, אני בצער, אני לא בשמחה. אני בדכדוכים, בעצבים, למה יש לו ולי אין, אני בקנאות, אני זה. זאת אומרת, כל מה שהוא נתן לך, בורא עולם, לא שווה לך. או לא. כשאתה אומר את זה, במעשים שלך, ואתה אומר את זה כל יום, ואת אומרת את זה כל יום, אל תתבלבלו. לא מדובר פה על ישויות אחרות. מה אתם אומרים? כל מה שנתת לא שווה לי. אז תחשבו איזה בס הזה לבורא, שהוא בא ואומר לך, תשמע, נתתי לך הכל. נתתי לך חיים, נתתי לך, זה שאתה קם בבוקר זה נס. מה אתה חושב שמגיע לך נס קפה? למה קורא לזה נס קפה? כי הקפה הוא כבר נס. איך שקמת, דבר ראשון שעשית, נס. זאת אומרת, תבין רגע. עכשיו, גם נתן לך להודות לו, מודה אני לפניך. זאת אומרת, אתה מוציא את השירותים כמו שצריך, לא בפרוסטטות ולא ב... גבס ולא בעוזרת פיליפינית ולא תאילנדית ואתה לא נכה ולא שום דבר. אתה אומר ברוך אתה השם אשר יצרת ואיזה חוכמה מופלאה את כל האינסטלציה שלי. אז אתה בעצם מבין שאתה בתוך ההודעה טק טק המונה מתחיל לדפוק. נתן לך את כל אלה לקום בבוקר, עצם זה שקמת בבוקר זה נס. זה ששתית נס, זה נס. זה שנטלת ידיים וזכית למצוות, זה נס. כל מה שאתה עושה בחייך, או את עושה בחייך, זה נס. רק אתה התרגלת, וברגע שהתרגלת, אתה הולך על הרגליים, וברגליים מה קורה? נופלים. ואיך זה נקרא? מועדים. זאת אומרת, אתה מועד, אתה נופל. למה? כי אתה חג. סביב אותה נקודת מוצא שכל זה אינו שווה לי. תגידו את האמת, תסתכלו לעצמכם במראה. אתם מרוצים מהחיים? את מרוצה? זאת אומרת, היית רוצה להיות יותר בלונדינית, או שהעיניים שלך יהיו יותר בהירות, או... את מרוצה ממש מהילדים שהשם שלח לך? אתה מרוצה ממש ממקום העבודה שלך, או מהחסכונות שלך, או מהרכב שלך? האם אתה לא כל הזמן מקטר? האם אתה לא כל הזמן נמצא בהתנגדות למצב שלך? זאת אומרת, כולנו, או רובנו ככולנו, הוא אומר לך, אם רצית אושר, שכל הכיסוף של אנשים זה אושר בעין, וזה טעות, כי האושר, אותם אותיות, זה נשמע אותו דבר, אלא אם כן אתה מתאים את העין ואומר שזה אושר. האושר והאושר, אם עכשיו יבוא סיני, יחשוב שאמרתי את אותה מילה פעמיים. כי מבחינתו, או מבחינת כל אחד ששומע ולא מכיר את השפה, וגם אלה שמכירים את השפה לא תמיד יודעים למה התכוונת. זאת אומרת, האושר והאושר, אתה צריך להחליט אם אתה רוצה אושר בעין, או שאתה רוצה אושר באלף, אז בוא תהיה חכם ותבין רגע שהאושר הרוחני באלף שווה פי כמה מהאושר הכלכלי שלך בעין. פעם עמד עשיר מול אני, זאת אומרת לא, ילד ואבא וילד ואבא. הילד של האני שואל את האבא, החכם האני, הוא אומר לו, תגיד,
אומר לו, למה להם יש וילה? ואנחנו גרים בבקתה ביער. אז הוא אומר לו, תראה, בחוכמה, אומר לו, תראה, להם יש וילה, שתי מפלסים, אבל הם סגורים. כשהוא מראים את העיניים לשמיים, הוא מקסימום רואה שנדליר ומנורות. שעמם. כשאנחנו הולכים לישון, ילדי, אנחנו רואים את השמיים. אנחנו רואים את הכוכבים. זאת אומרת, העולם שאנחנו רואים הוא יותר גדול מזה של העשיר. הוא תחם את עצמו. עכשיו, אנחנו, יש לו מקלחת, אז אנחנו הולכים לבאר. אבל המים שלנו יותר טובים משלו. מים טבעיים, מהטבע. זאת אומרת, אם תיקח את העניין שהדברים שהאדם באמת נהנה מהם, אתה לא צריך להיות עשיר. כי אם אתה עכשיו הולך לים, אז זה שאתה לא יושב במרפסת של הילטון קומה 400, אתה יכול לשבת מהצוק ולראות את אותם מראה שרואה עשיר. ויכול יותר ליהנות ממנו. תיקח לך, לך תפוס עם חכת דג, תעשה אותו על הגריל, שתה לך איזה כוס מים קרים, אם אין לך לבירה קרה או לא משנה מה. ואין יותר מאושר ממך אם אתה מחליט שאתה מאושר, כי אתה חי את הטבע. אז מה אם הוא שמה? אז מה אם יש לו מכונית עם סמלים? הרי זה במוח. אז מה אתה מקנה בו? מה? אתה לא מבין שכשהאושר באלף הוא גבוה מהאושר בעין. כי האושר באלף הוא בין האוזניים שלך, הוא בתוך המחשבה. והאושר זה נקודת השמחה. כי כל העולם הזה מסתובב עם מסכות. כי כל הדברים האלה שאתה סובב ואתה לא הבנת, זה חוסר שמחה, כי אתה מתנגד למצב, או את מתנגדת למצב שהשם נתן לך. ואז אתה אומר את מה שאמר אדם ראשון. ואתה לא מצליח לתקן, ואם תצליח פה להבין את הנקודה, מה אומר האדם הראשון? תשמע, נתתי לך את גן עדן. כך תוכל לעובדה ולשומרה, כך חינם. גן שיש בו כל מה שבן אדם יכול לחלום, מלאכים שעושים לו על האש ומלטפים אותו, ויש לו כל מה שהוא רוצה. למה הלכת לפרי האסור? למה? כי אמרת כל זה. אגב, כולנו אומרים, כל זה שיש לי בעולם איננו שווה לי. אתה אמרת, זה מה שאמן אמר, וזה התיקון. התיקון יהיה בפורים. התיקון הזה יכול להיות בפורים בעוד שבוע ימים מהיום. שאתה תודה ותגיד, שמע, כל זה כן שווה לי, באתי לתקן את עץ הדעת. שאני אקרא מגילה או אשמע מגילה, אני אבין מה שעכשיו שמעתי פה בשידור. מה ששמעתי פה בשיעור הזה, ואני אקבל תובנות, ואני אשנה את כל מה שהיה. כי בעשרה אנשים אמיתיים, עשרה, הקדוש ברוך הוא מביא גאולה לכל העולם. כל העולם. הדברים האלה שאנחנו צריכים להבין פה, הרי אתה צריך לתלות את המן מחדש, כל שנה. עכשיו, איך אתה תולה אותו מחדש? אתה צריך להגיע עם עצמך, שאת המן שבתוכך, שמתנגד לכל ההתנגדויות שקיימות, שאתה בראשית הדבר מתנגד למה שהבורא נתן לך ומה שחתמת עליו. זאת אומרת, למה אתה מתנגד? שכל זה אינו שווה לי. אתה רואה אנשים בדיכאונות, יושבים וחרדות, ודיכאונות, ובכיות. על מה, ריבון העולמים, על מה את בוכה? על מה אתה מצטער? אתה לא מבין שקמת ואתה עומד על הרגליים ויכול לאכול אפילו לחמניה ושוקו, אתה כבר בן אדם מאושר? אבל זה לא שווה לי. אתה אומר, כל זה אינו שווה לי. אז אתה, האמן שבתוכך, מביא את הגזרה שבעצם, כי אתה גזרת, רואים שהרי השטן, איך הוא עובד? הוא זה שמפתה, הוא זה שמפיל אותך, זה הנחה שלוקח אותך, הוא זה, והוא בסוף זה שגם מוביל אותך למשפט, הוא הקטגור, והוא זה שמוביל אותך לגיהנום של עצמך.
זה התכלית. תנסו להבין מה דיברתי. אני מציע לכם לשמוע את השיעור הזה יותר מפעם אחת ולהעביר אותו הלאה. למה? כי יש פה פנינים, יש פה יעלומים, אם תדעו לאסוף אותם, תוכלו להביא גאולה. למה זה פנינים? זה לא בגלל, כי אני עושה שליחות, אני בכלל לא יודע מה אני מדבר. אני רק אומר, אני, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אני פה שליח, אני באתי שהעולם הזה יחזור לתיקונו. זה הרצון שלי, זה המועד, זה הכתובה, זה הכיתוב, זה הבקשה, זאת הבקשה שלי מבורא עולם, בואו ביחד נתקן את העולם. אתה היית תינוק, אתה תינוק. תינוק זה אותיות של תיקון. תדעו לכם שבתוך בית המקדש, שהוא המקום הכי קדוש בעולם היושב בהררי ציון, ששם השם שם, עכשיו קראתם פרשת פיקודי על המשכן. מה זה המשכן? הוא אומר, תראו, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. אני צריך לשכון בתוכך. ואני מביא אותך בפסגת בית המקדש, כי זה עולם רוחני. זה בסיפור, זה יופי שיש כלי זהב. אבל כלי הזהב האמיתיים זה המילים שאתה מוציא. איך אומרים על בן אדם שיש לו לב טוב? יש לו לב? תגידו. תגידו. לב טוב? מה, איך אתה מכנה את זה? נו, תכתבו. מה קרה, נרדמתם? כנראה אין צופים, נו. אם אין תגובות, כולם ישנים, אני... הנה פה... אומרים, יש לו לב זהב. זאת אומרת, אז תדעו לכם שהזהב... למה אתה אומר, יש לו לב זהב? בסך הכל יש לו לב טוב. ולמה שלך ולך לא יהיה לב זהב? אומרים בפרקי אבות, מה זה פרקי אבות? סיכמו את החוכמה בשורות קצרות. ישבו שלושה תנאים שרצו להגיד בשבחם, ואמרו, יש אלעזר בן עזריה, יש אליעזר, ויש, יושבים את, צריך להביא דברים לשם אומרם, איפה חיים? תביא את זה שאומר לו, תראה, מה המידה הכי טובה שיש באדם? אני עושה את זה בקצרה. ומה המידה הכי רעה שיש באדם? כל אחד הביא, אחד אמר שכן רע, אחד אמר עין הרע, אחד... בסוף הוא בא ואמר, לב טוב. סיכם את כל הדברים שיש רעים או טובים בעולם. מה זה טוב? אמר שיש לך שכן טוב, יהיה לך חיים טובים. שכן זה גם לחשוב שכינה, שאתה כבר... לא משנה, אבל בתוך העניין, זאת אומרת, אומר להם, התשובה שלו, הוא יוסקים את כל חכמי ישראל בכף אחד, הוא מכריע את כולם, הוא כאחד מול כל חכמי ישראל, מכריע את כולם, ולא רק בתשובה שהוא אמר, כל התכלית של האדם, שיהיה לו לב טוב. ומה הדבר הרע שצריך להתרחק ממנו האדם? אותו דבר, לב רע. זאת אומרת, תראו, אתה צריך מה זה? לא, אני תדן אליי, אם היא לא שומעת אותי, אני ענה לדורית. תשמעי, אני קברתי ילד. אני יודע בדיוק את הכאב. אני יודע בדיוק את הכאב. אני יודע מה זה לשים באדמה ילד. הדמעות לא נתפסות. אבל אתה חייב להבין. את חייבת להבין, וזה מה שאם אתה קולט, שאתה אומר השם נתן והשם לקח, הבנת את הכל. בתוך הכאב העצום הזה, שהוא הניסיון הכי גדול שאדם יכול, אני מעיד, הכי גדול שיכול לעמוד בו.
הכי גדול שיכול לעמוד. ואל תלך עם החור בנשמה. כי הוא אומר לך, תראה, שם את כל עם ישראל, שזה גם את דורית שושן וגם את חיים וגם כל אחד מאיתנו. תקשיבו טוב, הוא אומר לך, תראה, העולם הזה הוא ניסיון. אם תפתח את קבלת התורה, שהעם רואים את הקולות, תסתכל טוב מה כתוב שם בספר שמות, אחרי בסוף פרשה. תראו, מה אומר לכם? אני רק רוצה לצטט את זה כלשונו. ואת יש פה שירה ויש פה הכל. ואז הוא אומר לך, תראה, רגע, איפה זה? כשהוא אומר לך, תקשיב טוב, העם אומר את מה שדורית אמרה, או מה שאנשים אומרים, נתת, הבעלת אותנו, אבא, הבעלת אותנו, קולות, ברקים, רעמים, הנשמה של כולנו בעת מעמד תורה פרחה. והם כבר לא רוצים לראות את הבורא, אנחנו לא רוצים לראות, כי אנחנו כל כך בצער, כי מת לו הילד ומתו חיילים ונפצעים, ואתה רואה את כל האסונות שיש בעולם, ויורם שקד וכל המכוערים האלה שמסתובבים ועושקים וגונבים, ואתה רואה את השוטרים, אתה רואה את הזריקות, אתה רואה את הילדים המתוקים שגמרו אותם, אתה רואה את כל הצרות מול עיניך, אבל אתה אומר, רגע, תקשיבו טוב, כל אלה הצרות שאתה רואה, ואתה לוקח את הכאב הזה, כי יצר הרע השתלט עליך, ולוקח אותך לחרדות, לכאבים, לצרות, לבעיות, למשכנתות, לכל הדבר הזה שנקרא עבדות פנימית, שאתה לא עובד את השם כמו שצריך. וניסיון קשה. לעם ישראל, מה רצית? ומה רצית? בשביל, אני לוקח מושג שאין מה להשוות, אבל בשביל שאנחנו היינו צריכים לקבל כומתה אדומה, היינו צריכים לעשות מסע ולקחת שיהיה לך חור בכתף, לסחוב איזה מישהו ולעלות בלילות, ללכת קילומטרים. זאת אומרת, בשביל לקבל את הנעליים אדומות ואת אני מביא את זה בהשוואה טיפשית, אבל כאילו מבחינה רעיונית, שתבין, בשביל להשיג משהו, אתה חייב להתאמץ. יש איזה סרטון, רציתי להעלות אותו, שאחד שיש לו איזה רשת של מרקולים ידועה, ואז הוא אומר, הוא מביא כאילו מונולוג או דיאלוג, שהוא דיבר עם מישהו, הוא אומר, תראו, הוא אומר, תראה, אתם חושבים שיש לי עכשיו את העסק הזה, אז הוא בא לי ככה, אני לא ירשתי, ניסיתי אותו, כאילו השם נתן לי אותו, אבל הוא אומר, תראו, 40 שנה עבדתי, נתתי את הנשמה. לא ראיתי בית קפה בחיים שלי, לא ראיתי מסעדה בחיים שלי, הייתי עובד כל השבוע מגיע, עושה קידוש של שבת, נרדם עד שבת בבוקר, אולי היה לי כמה שעות. כל היום הייתי בעבודה. זאת אומרת, אם אתה רוצה להבין שאתה רוצה להשיג משהו, אתה חייב לשלם עליו. וכמה שאתה משלם יותר יקר, אז הדבר יותר טוב, זה ידוע, נכון? אז זאת אומרת, אתה רוצה להשיג להיות בן או בת ישראל, אתה מתוך הקושי, אתה לא קורבן, תקשיבו טוב, אתה לא קורבן. אתה, אסור לך לחשוב כקורבן, שזה שאתה נמצא תחת השיעבוד ותחת הגלות הקשה והנוראה הזאת, תחשבי רגע, את יוסף. מה עבר יוסף? זאת אומרת, הפיתויים לפעמים, הדברים שקורים, אתה אומר, אתה הולך יוסף מבית כלא לבית כלא, לא עשה כלום. עוד בית כלא, עוד, זאת אומרת, בתי כלא של מצרים, זה לא בתי כלא של המוסלמים היום, של העטבות של הבגץ למחבלים. עכשיו אומר, אז הוא אומר, תשמע, אנחנו אומר, אומרים לו ככה, וכל העם רואים את הקולות, תקשיבו טוב, ואת הלפידים, ואת כל השופר, ואת הרעשן, וירא העם וינו, ויעמדו מרחוק. יש פה פירוש עצום על כל מה שקרה פה, אבל תקשיבו מה הם אומרים לו. ויאמרו אל משה, דבר אתה איתנו, עמנו, ונשמע. ואל ידבר עמנו אלוהים. אנחנו לא עומדים בזה פנמות. מה יצא מזה? הם חוו שהנשמה, אין דבר יותר קשה לאדם שתדעו,
מי שהנשמה מסתלקת לו מהגוף. אומרים שיום המיטה, הדבר הכי קשה שיכול להיות לבן אדם. שיום, שחס וחלילה שאף אחד לא יראה את זה, ונראה את הגאולה השבוע, וממש בקרוב, שלא נחווה יותר מוות. כל אלה, צריכים להבין, גם אם את חיה, אומר לדורית, אם את חיה במציאות שאת מבינה, שקיבלת מתנה, נכון, השקעת בילד הזה, השקענו בילדים, ובסוף הילד הזה מת. את יודעת מה? אני חוויתי צער כפול משלך. אצלי יש לי ילדים חיים שהם מתים. יותר גרוע. לא שאני בא לספר שמישהו ירחם פה, אבל צריכים להבין שעם כל זה, ועם כל הצרות, ואתם לא יודעים איזה צרות, אתם לא יודעים מה אני עובר, אתם לא יודעים. ואני לא בא לספר לכם כי זה לא צריך לעשות שום דבר, אלא השם יודע מה אני עובר, ואני מבין שאני בניסיון. ורגע שאתה נמצא בניסיון, אם אני עומד בו, אז בטח שדורית תעמוד בו. ובטח שכל אחד יכול לעמוד בו. כי אם תיקחו את הניסיון שלך עם עיקר, אין אחד שיכול לעמוד בו. אין אחד בעולם. תדעו, זה רק, זה נס. אתם רוצים לראות נס? תקלו עליי. אני נס. מה הם אומרים? אני לא מביא את זה בשביל חלילה שמישהו ירחם, מישהו יחשוב. אני רק מביא את זה שצריכים להבין שאתה, אם אתה רוצה לבוא להמליץ לאחרים, קשוט עצמך קודם. תבין את עצמך, תבין את הכאב. זאת אומרת, אם אתה לא יכול להבין את הכאב של האחר, אל תעמוד פה, אל תדבר. אז אני ועוד איך מבין את הכאב של האחר. כי אני כואב את זה כל שנייה ושנייה. ומתוך הסבל, מתוך הכאב, אני רואה את האור. אני רואה אותו. לא האור הזה של פנסים. את האור הזה שמנצלץ בסוף החושך. ואת זה את צריכה לשים לפנייך. כי אם אתה באמת מאמין, ואתה יודע שתהיה תחיית המתים, ואתה יודע שתהיה גאולה, אז אתה שם עוד לבנה בקיר של אותו בית מקדש. ולמה? אומר, ומה זה מקדש? זה מובדל. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הוא לא אמר במבנה הזה שם. הוא לא אמר מסביב. הוא אמר שהמקדש האמיתי הוא בתוכך. תכניס לעצמך או תכניסי לעצמך. שבית המקדש הוא לא עשוי מאבנים ולא מכסף וזהב, זה רק כינוי. דיברנו על לב זהב, נכון? שזה המעלה הכי גדולה שיכול אדם לשאוף לה. זאת אומרת, שהזהב והכסף זה משהו פנימי בתוך המשכן שנמצא בתוכך ובתוכך. ומה הולך פה? הרי מה הוא אומר לך? אם תיקח את המקדש כפשוטו, שבא בצלל בן אורי והם בונים, איך בונים את המנורה? המנורה זה הפנים שלך. איך אתה מאיר, איך את מאירה את החיים, איך את מאירה את העולם? זה המנורה, מלשון להעיר. ואיך המנורה נראית? כפתור בפרח, מה זה הכפתור? אז הדברים צריכים, בשביל להחיות אותם בתוכך, או להבין על מה הוא מדבר. אז קודם כל, אומרים למשה, דבר אתה עמנו ונשמע. אתה, תן לנו את התורה, לא רוצים למות, לא רוצים את כל הצרות. תגיד לנו בקצרה ונמשיך עם זה. ויאמר משה אל העם, אל תיראו, אל תפחדו. כי לבעבור נסות אתכם
בא האלוהים. ובעבור תהיה יראתו על פניכם, לבלתי תחתהו. זאת אומרת, מה שאומר, אומר להם משה, אל תגידו מה שאומר המן, וכל זה אינו שווה לי. אם היית מבין שכל מצווה וכל איסור שאתה לא עושה, אתה מקבל על זה שכר עצום בשמיים, ועל כל האיסורים ועל הצער, שאיבדת ילד, איבדת החיים, איבדת בית, איבדת כספים. כל זה השם בא לנסות אותך. אם בעטת בו, או אם קיבלת את זה בהבנה פשוטה. שימי לעצמך, תרשמי, קחי עכשיו טוש על המראה בבית. אין עוד מבלעדו. בכל מקום שאתה הולך, תחשוב שהבאתי השם לנגדי תמיד. לא מתי שרע לי, או לא מתי שטוב לי. כי אם אתה מאבד אותו כשאתה רואה את השכול והמוות, אז אתה נכשלת בניסיון, וזה קשה, אני יודע, אבל הניסיון הזה יביא אותך או אותך להשלמת התיקון, לא שלך, של כל העולם. אתה לא רוצה לראות עולם מתוקן? את לא רוצה לראות את גן עדן האמיתי, שאתה לא רוצה לראות אותו שנמצא פה לידך? למה לראות תמיד את הרע? למה תמיד לראות? כי כשבן אדם מפתח מרוב רוע, כתוב, ויראו אותנו המצרים. זאת אומרת, המצרים שאתה מונח בהם, וגם אותם עושה לך השם, למען עשותך. אין פה חמאס, אין פה נאצים, אין פה היטלר, אין פה לא צפון קוריאה ולא סינים, זה הכל דמיונות. כי כל אלה נצורים, וכתוב, על, אמרנו, איך ויפה חמאס, כי קמו בי עדי שקר, קמו בי בתוכי שקרים, עדויות של שקר. זה צריכים להבין, כי אם אתה יורד לכל הפנימיות של התורה הקדושה, ומה שמליבי דיברתי איתכם, אם אתה מצליח להבין דברים שיוצאים מן הלב, וצריכים להיכנס אל הלב. תזכרו שכל המהות לא נמצאת בשמיים. מי יעלה לנו שמיים? הוא הולך בשלב אחר לקראת, אנחנו רואים פה למען עשותכם. עכשיו, במהלך הניסיון, הוא לוקח את הר גריזים והר עיבל, ומעמיד שישה מפה ושישה מפה, מששת השבטים. ואומר ככה, תקשיבו טוב, תמצית של כל החיים שלנו. הוא אומר ככה, פה אמר לך למען עשותכם. אתה שומע את הכללות, את הברכות, אתה שומע מבסוט. אתה לך מכל הטוב שיש בעולם, אתה אחד ממכם מניס אלף, אלף איש אתה שווה עכשיו, אלף איש אתה יכול, רק רואים אותך, אתה אומר למה? בורחים אלף איש. ככה אומר לך בברכה. ושניים, 10,000. אין מישהו בעולם, הוא הוכיח את זה בחנוכה, ביוון. שבעה! ואבא, הורידו מיליונים. זאת אומרת, יש הוכחה שאתה יכול להוריד הרבבות, 10,000. יש הוכחה. היא כתובה והיא ידועה והיא נמצאת. אלה המכבים שקבורים פה במודיעין, זאת אומרת, הם עשו את זה. ונתן לך את הכוח הכי גדול שאף אחד, מי יכול להתעסק עם אחד שיכול להפיל 1,000? הרי כבר ניסו לעשות את זה עם חזקיה, שלחו לו 100 מיליון, מאות 100 מיליון חיילים, כל אחד ראשי צבאות. הוא רק מסתכל לשמיים, אומר לו, תשמע, אני חזקיה, נכדו של דוד המלך, אני יבואו פה ואתה תעיד עליי, הבורא, שלא זזתי, לא זזתי על פית מהמצוות שלך.
חזקי המלך. אני עשיתי את שלי, עכשיו אתה, עכשיו תורך, עשה אתה את שלך. עומדים מקיפים את ישראל, כמו שהולך לקרות בקרוב. סכום של מאות מיליונים, מאות מיליונים, לא מיליון, מיליון זה המון, 100 מיליון. מאות מיליונים. מה קורה? אם אתם חושבים שזה סיפורים, אז אל תהיו פה. החיילים, הצבאות, ראשי הצבאות, ראשי גסות, עם כל הטילים הכי משוכללים שיש בעולם, מקיפים את ירושלים ואת ארץ ישראל. בלילה הם, או בבוקר הם מתוכננים לתקוף. מי יכול לעמוד מול 100 מיליון? או יותר מ-100 מיליון. הלכו לישון ולא התעוררו בבוקר. תגידו נס? מה פתאום? הבטחה. למה היא נס? הכל זה נס אמרנו. הבטחה, תלך לפי הספר, תלך לפי המצוות. שניים ממכם מורידים 10,000. זה הכל, אף אחד לא יוכל לפגוע בך. אתה יכול לעלות את זה, חיים, אתה יכול, יעמדו בערך, עכשיו תראו מה קורה. זאת הברכה. זאת, עכשיו, זה הברכה, ואז באה הכללות. אז הברכות ידענו לקבל בכיף. וואלה, אתה יודע מה, אני אומר, שווה לנו לעשות את כל המצוות. אבל מה אתה אומר? כל זה אינו שווה לי. האמן שבתוכך אומר לך, תשמע, נתת לי ספר עם תהליכים, לא שווה לי. למה? לא מתאים לי שהשכנה שלי יותר יפה מאשתי, ולא מתאים לי שלהוא יש 7 מכוניות ולי אין כלום. לא מתאים לי. אז אני חייב לעשות משהו אחר, אז אני צריך לגנוב ולעשות ולעשות. ואז מתחיל הכל, כי הכל מתחיל מתחמוד. כשאתה שומע שבן אדם אומר, זה נחמד, והוא נחמד והיא נחמדה, הלב שלו הוציא לו את זה מהפה. כשאתה אומר, מישהו אומר, היא נחמדה, הוא חומד אותה. כשהוא אומר לך, יש לו רכב נחמד, בית נחמד, המילה נחמד זה המצווה העשירית, שכל הצרות מתחילות ממנה. לא תחמוד כל אשר לרעך, לא אשתו, לא חמורו, לא רכושו, לא קרה, כלום אסוך לחמוד. אתה צריך לאהוב אותו, כי הוא אחיך. זאת אומרת, ברגע שהוצאת מליבך או מליבך את החמדנות, העולם הזה תיקן את עצמו. כי היהודי, בן או העברי, שהוא מוציא את לא תחמוד, הוא לא יגיע לגניבה, לעושק, לכלום הוא לא יגיע מהדברים האלה. הכל נמצא בלא תחמוד. משם מתחילות כל הבעיות. עכשיו, אז הוא אומר לו, תזכור, עכשיו, כשמגיעים, עומדים מול שני הערים האלה, עיבל וגריזים. אתה שומע את הכללות. אישה תבשל את הילדים שלה. אתה לא בא לך לחיות אחרי ששמעת את הכללות. יש אנשים שבבתי כנסת יוצאים. יש חזנים שהם קוראים בתורה, מבקשים לא לקרוא את הכללות, ומבקשים ממישהו אחר שיקרא במקומם. ואז מה קורה? עומדים עם ישראל, מחלקים אותם, עומדים סביב שני הערים. הוא אומר לו, תראה, אם לא תלכו במה שכתוב בספר הזה, יבוא עליכם הכללות האלה. אז תדעו לכם, הכללות האלה מתרחשות לנו כבר 2000, מאז שקיבלנו את התורה. הן מתרחשות וחוזרות על עצמם בית אחרי בית חרב. גם עכשיו אנחנו בתוך חורבן בית שני, כי אנחנו לא מצליחים לאזן ולהתאזן. לא מצליחים.
והכללה תקפה, כי אמרתם אמן. אמן שמתם נתנה תוקף. הרי אמרו כל העם אמן. אמר לו, לא. עכשיו גם פה אמרו, לא תגנוב, לא תרצח. למה אתה גונב? למה אתה רוצח? למה? בעם ישראל צריך להיות בתי כלא. למה אתה נותן לערבים לגור פה? כתוב לא תכונם. למה אתה נותן לנוצרים לגור פה? אם אתה שליט או לא שליט? מה יש להם לעשות פה? מה זאת אומרת עיר שלושת הדתות? ירושלים ניתנה אך ורק לעם ישראל, ולך יש מצווה בתורה הזאת להשמיד, להרוג ולהרוס. מה פתאום שיהיו פה מצעדי גאווה? מה פתאום זה בתורה אתה צריך אתה לקחת אבן סלע, לדפוק להומו במוח או ללסבית במוח? ככה התורה מצווה, לא חיים אומר. התורה! מה לעשות? אם הוא לא עושה תשובה, זה התפקיד שלך, לא אתה לבד. כל העיר, מצד גאווה נתת להם. בראש החרטת כנסת שלך יושב היום אחד שבא עם עגלה וחיתול, עם בעלו ובועלו. ואתה מסכים? בטח אתה מסכים. אתה שותק? בטח אתה מסכים. אז למה שלא יבואו לך הכללות? תגיד לי אתה, למה? הרי הוא כתב לך, אתה מאמין בתורה הזאת או שאתה רק הולך מנשק אותה מרחוק? הוא אומר, תשמע, יש תורה לישראל, בוא תקיים אותה. כי לדבר על תורה אפשר עד מחרתיים, לשבת בישיבות, לשתות כוס קפה ועוגיות, ולשבת וסבבה ללמוד תורה, וזה מענה ונחמד. לך תקיים אותה, בוא נראה אותך. בתורה לא מקיימים מכוס קפה ועוגיות. פת במלח תאכל, מים במסורה תשתה. זה לא עובד ככה. ועכשיו הוא ממצא לך, אומר לך, תשמע, אתה יודע למה כל הכללות האלה? הוא רואה שהעם, הוא רואה שהעם לא עומד בכללות, הוא כולו מזועזע. הוא אומר, מה זה, מה זה, מה קרה פה? אומר לו הבורא, תדעו לכם, אני הרע לא יוצא ממני. אני בראתי את העולם ממידת הדין. תעשה טוב, תקבל טוב. תעשה רע, תקבל רע. אתה רק צריך להבין את הדרך. אתה לא יכול לבוא ולהגיד, כל זה שנתת לי לא שווה לי. אני רוצה לבחור. אני רוצה דווקא את הפרי האסור. אני רוצה דווקא את העץ שאסור לאכול ממנו. דווקא אותו אני רוצה. למה? למה דווקא אותו? אז עכשיו, אתה אומר, אז עשיתי. עשיתי, טעיתי, אני רוצה לתקן. מה זה התשובה? התשובה אומרת לך, תחזור רגע לשאלה בכלל. כי מה זה תשובה? התשובה זה על שאלה. השאלה הגדולה היא, זאת שנשאלת כאן, היא אומרת, תגיד, מה עשית עם כל מה שאתה יודע? כי תראו, יש הרבה אנשים שיודעים הרבה דברים. אבל המשפט, המחץ שמסכם את זה אומר, זה לא משנה מה אתה יודע, כמה אתה יודע, איך אתה יודע. השאלה והסיכום והתשובה, מה את או אתה עושים עם מה שאתה יודע? מה אתה עושה עם זה? שמה זה, שאתה יודע שכתוב בתורה שאסור, אז למה אתה מתיר לעצמך? אתה יודע ששבת היא קודש קודשים לעם ישראל ושומרת על כל העולם כולו. למה אתה לא שומר אותה? למה לא כואב לך שהוא נוסע בכביש? אתה תנסה לעצור אותו, תגיד לו, תשמע, לא לעניין שאתה בא עכשיו פה, אנשים שומרים שבת, בוא תשמור גם אתה, תציל את העולם. החיילים האלה לא סתם מתו ביום כיפורים, והחיילים של עכשיו לא סתם מתו בשמחת תורה. השם מדבר איתך, ובתוך כל הדיבור שלו, הוא לא רצה להראות לך את המוות ואת הדם ואת הצרות שהיו שם. זה היצר הרע רוצה להראות את המוגלה שלו. השם יראה לך בתוך כל זה כמה ניסים הוא עשה לך. אבל אתה לא רוצה לראות, כי למה? כי יצר הרע ממשיך, עושה לך תמונות החטופים, מראה לך את הסרטי זוועה, אנשים שולחים אחד לשני. זאת אומרת, אתם מתעסקים במקלות.
מה זה בשביל בורא עולם לקחת את התינוק השרוף הזה, טק, מוציא אותו, הופך אותו לילד בשנייה. תאמין שהוא יכול, כי הוא עשה את הכל. אז אתה מבין שאין לך מצער, אין לך מה להצטער. נכון, זה כואב, זה לא לעניין, אבל יש לזה מטרה, יש לזה בסיס. מהו הבסיס? הבסיס אומר ככה, תראה, תסתכל, שבשמחת תורה הם תכננו להרוג מינימום, תקשיבו טוב, 60,000, זה היה המספר. וכך וכך ערים, תכננו שהחיזבאללה יתקפו, תכננו. מה עשה הבורא? עם כל העבודה זרה שבתוך שמחת תורה הכעיסו אותו, עשו לו את עגל הזהב מול הפרצוף, כמה נפגעו? בנובה שמובה הזו שרקדו סביב בודה. אתם יודעים מה זה עושה בשמיים? אומר לו, תשמע, שמחת תורה היום, שמחת תורה זה היום שהבורא מתאחד עם בניו. אז מה הוא מראים לו? רוקדים, בכוונה עשו להם את זה. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, אני יודע, אני רחום וחנון, אני רק אתן להם סימן, אני רק אראה להם את מה שהולך לבוא אם הם ימשיכו. אז תגידו עכשיו, הם הפסיקו? יש כאלה שעשו תשובה, יש ויש תנועה גדולה ואני אלמד זכות על עם ישראל, אבל הם עדיין לא הפסיקו, עדיין כל יום מתפרסמים השקרים שלהם. אומר לך אברי גלעד, אומר, תשמע, אמרו לנו לשקר, אומר את האמת, אבל אתם לא רוצים לראות. אמרו לנו לשקר, אתם רואים את העדויות, למה ראשי הצבא, למה הביוב הזה ממשיך להיות ראש ממשלה? למה אתם לא קמים? תצעקו לבורא עולם, תראו איך הוא מעיף את כל האפסים האלה. איך הוא מעיף את האפסים, כי הכל אפס זולתו. ואני חוזר רגע לברכה והכללה. הברכה והכללה, כששמעו את כל סדרת הכללות המזעזעות והמזוויעות, נבהלו, לא רצו לחיות, כבר אמרו, מה זה, איזה כללות אלה? אומר להם הבורא, תקשיבו, תקשיבו טוב, אומר את זה לכם, תראו, כל הכללות וכל הצרות, זה קורה כרגע, באות לכם מסיבה אחת בלבד, יען כי לא עבדתם את השם בשמחה ובטוב לבב. במשפט הזה סיכום של כל החיים של כולנו, אם אתם רוצים באמת גאולה. אומרים לך שיש חודש אחד בשנה, אתה צריך להיות כל השנה לעבוד את השם בשמחה ובטוב לבב. אבל יש חודש אחד שהוא חודש שמסוגל להביא גאולה, בחודש הזה תגביר את המחשבה שלך, תגדיל את השמחה שלך. כשנכנס אדר הוא נתן לך חודשיים להרבות בשמחה. אז למה אתה בדיכאון? מה עובר עליך? מה עובר עלייך? הדיכאון זה הולוגרמה של היצר הרע. אתה צריך לעבוד את השם בשמחה ובטוב לבב. תשמח מכוס מים שאתה יכול לשתות, תשמח. תשמח מהדברים הפשוטים. תשמח, תשמחי. כי תגיד, שמע, אני בשמחה שלי מרים את התדר. כשאתה שמח, הביאו עדות של הרב כדורי, שהיה אצלו, היה לו חדר שהיה מקבל בו אנשים, בבית או לא משנה איפה, לשכה כזו. דבר לרב כדורי. והוא בכל סוף יום התחיל לצחוק, ספר בדיחות ולצחוק וצוחק עם אנשים. עכשיו, הוא לא רבי, זה רב מקובל גדול, זכר צדיק קדוש לברכה. יודע, עוד היה בזמן הרב פתיה, היה בן 100 פלוס. אומר הרב כדורי, וכדאי שתבינו את זה. אומר הרב כדורי, תשמעו,
הרי מי בא אליי? מי בא אל הרב? מי בא? אני הייתי עם רבי חיים, וגם היום אני שומע כמה בעיות יש לאנשים. הוא אומר ככה, תראה, באים אליי מהבוקר, זה יש לו ילד חולה, זה יש לו בצוער, זה יש לו צרה, זה אין לו כסף. מה קורה? למי באים לרב? או שבאים, שמים לו תרומה, בשביל שיזכה את הרבים. או שבאים לקבל ממנו עצה, לעשות משהו, או שבאים לבכות לו. הרוב, מניסיון אישי, באים לבכות לו. עכשיו תראו, כשבן אדם שומע בסופג, הרבה פעמים אתה בוכה עם הבעיות של האנשים שבאים אליך. כי זה כל כך עצור, זה כל כך טרגי, כל כך דברים. אז הרב אמר, תשמע, הקירות של הבית שלי, שאיפה שאני פה שומע, שומעים את זה. אני, מה, אני בשר ודם, אני גם שומע. אז כל היום אני רק שומע צרות. מגיע סוף היום, או שני שליש מהיום, או אמצע היום, לא משנה מה. אומר, בוא נשמח. הוא אומר, בוא נצחק. בשלושת האבות, באמצע, יש את יצחק. צחוק עשה לי אלוהים. אתה או את חייבים להבין, הצחוק טוב לנשמה שלך. והצחוק שהשם עושה לך, אז כתוב, כשתבוא הגאולה האמיתית, מה יקרה? אתם יודעים, דבר ראשון, מה יקרה? אז ימלא שחוק פינו, אנחנו נצחק. אז תצחק היום, שתבוא לך היום, תצחק. זה לא סתם. אני אספר לכם משהו אישי מהחיים שלי האישיים. אספר לכם. תראו, אני מפיק במקצועי, ועבדתי עם הרבה אומנים, הייתי מפיק שירים, לא משנה מה, זה בעוונותיי, לא יודע מעוונותיי, אבל זה מה שעשיתי. כי תראו, שירה והופעות, זה עושה שמחה. אז אני שמחתי את האנשים, למען לא בקדושה, אבל שמחתי אותם. אז עכשיו, כששמחתי את האנשים, אז הייתי רואה, אתה יודע, אתם רואים את הלצערי, בעולם שהוא פחות לטעמי היום, אני רוצה לתקן אותו. אז אני אומר, אבל אז לא ידענו, לא הבנו מה אנחנו עושים. ואז ככה, כמה שנים, מסיבות, ריקודים, שמחות, שמחתי את האנשים. עסקנו בשמחה. ויום אחד, כשאני עשיתי איזה מופע גדול, או כמה מופעים בהיכל התרבות בתל אביב. ואז, היינו בסדרה של אירועים, ואתם יודעים, בין אירוע לאירוע, בעלי האולמות, שפה זה עיריית תל אביב, בדרך כלל מעיצה בך שתפנה את כל הציודים, כי יש לך תפורות, יש לך רמקולים, יש לך את כל הדברים האלה שאתה שם באירוע, מי שמכיר את האירועים. אז בא אליי מנהל האולם, מנהל הטיפול שם, ואומר לי, אתה לא צריך למהר. בדרך כלל אנחנו בדרך כלל עושים את הכל מהר, בשביל לתת את האולם לאלה שבאים אחרינו. אומר לי, אתה לא צריך למהר. אמרתי לו, מעניין למה לא צריך למהר. בדרך כלל אנחנו צריכים לתגבר פועלים, לתגבר מסעיות, להביא את כל הדברים, את הצידים, לא משנה. בקיצור, אמרתי, אז אמרתי, מה, אין הופעה היום? הוא אומר לי, מה זה אין הופעה? לא רק שיש הופעה, אזלו הכרטיסים ויעמדו אנשים בחוץ. אמרתי, מה? איך זה יכול להיות? אתה לא צריך פה ציוד, תפורות, כלי נגינה, עולם שלם אתה מביא איתך. אז הוא אומר לי, לא, יש פה הופעה של בדרן. אמרתי, אני לא חוזר הביתה, אני חייב לראות את התופעת טבע הזאת של להבין
איך זה יכול להיות שאין כרטיסים, ואין פה ציוד, ואין פה כלום? מה קורה? מחכה לערב, עולה בן אדם אחד בפסנתרן. האולם מפוצץ מפה לפה. מי שמפיק יודע כמה קשה למלות אולם מפה לפה, ושיש דבר משמח את המפיק, כל הכרטיסים נמכרו. מאוד משמח אותו. ועמד שם בן אדם אחד על הבמה, בפסנתרן. ואז אני רואה מחזה, ואז שיניתי את הקונספט, את הרעיון העסקי שבו הייתי עובד. ואז אני, מה אני רואה? אתם יודעים, בתוך העמולה שאתה כל היום נמצא בעשייה ובהפקות, הפקות זה לא דבר פשוט, זה דבר שהוא רציני. ובסדר גודל שאני לפחות עבדתי. ואז אני רואה אדם עומד על הבמה, לוקח שתי כוסות של אשל, ושואל את הקהל, והוא עושה מזה צחוק. זאת אומרת, איך פותחים את האשל שתמיד מגיעים, או שמנת, או כל אלה שאתם יודעים, מגיעים תמיד מחוברים. ואיך מלתקים ביניהם. והקהל גואה מצחוק. קראו לה, זיכרונו לברכה, קראו לה דודו טופז. הבן אדם היה ממלא את האולמות, בלי שירים, בלי כלום. אתם יודעים, אני בשביל לבדר אנשים, צריך גם להצחיק אותם, גם להשמיע להם מוזיקה, גם להראות להם מכל העולם. ופה בן אדם אחד עומד, איזה הוצאות יש לו? אני כמפיק יודע מה ההוצאות, אומר, שמה, אין לו שום הוצאות. הוא והנגן, הבן אדם מלא קופה, מלא את האולם. עכשיו, זה לא הקטע, ומה למדתי מזה? הבנתי שהדבר הכי קשה בעולם זה להצחיק. אבל אני תמיד הייתי איש מצחיק, זאת אומרת, כאילו, מה זה איש מצחיק? תמיד צחקתי מהחיים, ותמיד גם דאגנו לצחוק. זאת אומרת, כל פעולה שעשינו, תמיד היה צחוקים. והצחוק הזה קירב את הלבבות. ואז אמרתי, רגע, השם מראה לי פה שאני לא מתעסק בדבר הנכון. ואז הלכנו, וכל הדבר הראשון שעשיתי, אמרתי, זהו, הייתי אז בוחן בלהקות צבאיות, לוקח את זה, הייתי אומר, שמה, בוא כל החבר'ה שם מקצין חינוך, תביאו לי את האנשים הכי מצחיקים. שאתם רואים, תביאו לי. נערים, נערים, לא משנה מה. ואז באמת התחלתי לעשות רק הפקות של בידור בצחוק. וככה נולדה תוכנית שקראו לה קומדי סטור, וככה נולד אלי יצפן, וככה נולדו עוד אנשים שאני בעצם הקמתי אותם מאפס. והם הפכו להיות למצחיקנים. זאת אומרת, נכון שזה היה בצד השני, אבל המוסר הסקל, שאתה הבנת שדרך הצחוק, דרך הצחקה של כל האנשים, אתה יוצר כוח עצום. אתם צריכים לראות שיושבים בהיכל התרבות 3,000, 4,000 איש וצוחקים. התדרים שם הם שונים לגמרי. אתם יודעים, זה מתחיל, היינו עושים פעם בצוותא 250 איש, היה טל פרידמן ועוד אחד, משה פרסטר, קראו לנו לזה, עשינו הצגה, קראו לזה עלילות משה בעיר הגדולה. עכשיו תקשיב, הייתי עומד שם, זה גם אגב מה שנתן לי את הערעורי תשובה, כי אני עמדתי באותה תקופה בשני כיוונים של פלוס ומינוס. אבל ככה השם גלגל את זה. זה מדהים בפני עצמו. כי היינו עושים בצוותא בתל אביב, והיינו מוכרים את כל הכרטיסים. שני אנשים שהצחיקו ורק הצחיקו, וכל הקהל, נערים, נערות, בוגרים, לא משנה מה, נופלים מצחוק. יש טכניקה גם להצחיק, ויש גם טכניקה איך להגביר את הצחוק. אחת הטכניקות, אני לומד אתכם היום, כאילו אני מספר את זה על הדרך, שאתה רוצה להצחיק ממש, אז יש, אתם מכירים את אלה ששומעים בדיחה, ואחרי שכולם צוחקים, הם מעכלים אותה, ואז מתחיל פרץ צחוק מתגלגל,
וכל הקהל צוחק אחריה או אחריו. ואני הייתי מאתר את אלה, והייתי נותן להם כרטיסים בחינם, למרות ששמעו את, את זה 10 פעמים, אבל הוא גם היה משוגע, טל פרידמן הזה, לא משוגע חלילה בזה, אלא היה כזה כל פעם מאלתר, אז... וזה היה... אז עכשיו, אבל מה הייתה הבעיה שלי? תראו איך הקדוש ברוך הוא מסובב כל הסיבות, ואני אספר לכם פה דבר מעניין. אני באותה תקופה של אותה המעבר מ... תזמורות, מ... עשינו הרבה שירים בזמנו, זאת אומרת, אני אומר, בחטאינו, לא משנה עכשיו השמות, אבל כולם מוכרים פה בארץ. אז אחד הדברים שאני, אז הייתי עובד, הייתי מפיק של הצבא וגם של בתי ספר וכל מיני כאלה, ואז עשיתי, השם זימן לי לעשות סרט על השואה, קראו לו ניצחון הרוח. השם של הסרט הזה הולך איתי ואומר את זה לכם, שאותיות מרוח ואותיות מחומר. תבדקו, חומר ואותיות מרוח. ומה שינצח את כל העולם הזה, זה הרוח. איך אני יודע? מה אומר בורא עולם? אם חיים יכול לעלות, לא בכוח השם, לא בכוח, אלא ברוחי אמר השם. לא בכוח, תזכרו. אתם הולכים בכוח. אנשים שנלחמים בכוח נגד המציאות, מתנגדים, הוא אומר לך, לא בכוח. אתם יודעים, פעם השמש התווכחה עם הרוח. ראו את הילד עם המעיל, הולך ברחוב. הוא אומר, התווכחו איך יגרמו להוריד את המעיל. אז בא השם, בא הרוח, עשתה הרוח, הילד עוד יותר התכנס במעיל, כשזה הולך בצד העוין של הרוח. אז הוא התכנס במעיל, והרוח, אז הוא עוד יותר התכנס. כמה שהרוח נשבה יותר ונשפה יותר, הוא יותר התכנס. ניסה להעיף לו את המעיל, היה קשה. מה עשתה השמש? הגבירה לאט לאט את החום. לאט לאט, זאת אומרת, אתה לומד בזה מושג, לאט לאט, ואז הילד הוריד בשקט את המעיל כי נהיה לו חם. אתה לומד בזה גם מושג בחינוך ילדים. זאת אומרת, אם אתה בא ברוח, אתה עושה מהרוח רוח, כאילו, רעש בצלצולים, הילד לא יתכנס בעצמו. אם תבוא לילד, לאט לאט בחום, באהבה, גם כשאתה מלמד אותו תורה, אל תכריח אותו. אל תכריח אותו. יש את הסיפור של אורי זוהר, הייתי פעם, נפגשתי איתו, הוא סיפר את זה בכמה פעמים, והוא סיפר את זה, יש את זה בשידורים שלו, זיכרונו לברכה. והוא אמר, תראה, היה לו ילד שכפר ולא רצה, ולא רצה את הכפייה הזאת של חזרה בתשובה, והוא הבין שאם הוא ילך איתו בכוח, הוא הפסיד את הילד. היה הולך איתו, אמר לו, תשמע, מה אתה רוצה? לעשות מסיבות, יום שישי, לך. אני איתך, היה בא, מלווה אותו אפילו למסיבות. ככה, תוך כדי הילד, ראה שהאבא לא עושה את הרוח העזה, אלא כמו שהשמש פועל. לאט לאט, הילד יוציא את המעיל, זאת אומרת, את מה שאתה רוצה להוריד לו. עכשיו, זה גם עניין שגם מבחינה עניינית להבין, לזכור, כי ברוח גם כן צריכים לעשות ברוח, ברוח טובה. הרוח, אם נצחת את הכל, אבל היא חייבת לבוא לא בסופות ורעמים וכל מה שאנחנו מכירים, אלא הרוח צריכה לבוא בטוב. כשהרוח באה בטוב, אז היא פותר פועלת. עכשיו, הבטחתי לכם עכשיו, מה היה לי באופן אישי, באותה הזדמנות של אותו זמן. תראו איך השם מסובב את הכל. אותו זמן, בבוקר, כי הייתי עובד עם בתי ספר ועם הצבא, ועשינו סרט מזוויע. למרות שהוא סרט טוב, אבל הוא בעצם, ואת הסרט הזה עשינו עליו תחקיר, קראו לו לסרט הזה ניצחון הרוח, תחפשו אותו ביוטיוב, תמצאו אותו, זה סרט שיש עליו זכויות, אז
אפשר לראות, מי שרוצה לראות את הסרט הזה. סרט שאני ממליץ. עכשיו, האיש, הבחור הזה קראו לו שלמה ארוך, שהסיפור על החיים שלו. והוא שרד את השואה כבחור חזק, כמתאגרף, שהיה אלוף הבלקן, היה ביוון, ואני עד אותה תקופה בכלל לא ידעתי שהייתה, עד שהתחלנו לחקור את זה, לא ידעתי בכלל שהגרמנים הגיעו ליוון והרגו שם מאות אלפים. מחקו שם קהילה שלמה כמעט, של היוונים. וזה הסרט היחידי בעולם שצולם במחנה הזה, במחנות. והקמנו שם, לא משנה כרגע, אפילו את הרכבת המזוויעה הזאת. וסרט שבעצם במשך כמה שנים, או תקופה שזה, הקרנתי אותו כל בוקר כמעט. לצבא, לנערים, לזה. ואני לא תפסתי את השואה הזאת, אז בתור בחור צעיר, כלוחם, וכל האקשנים של ישראל המתפתחת, לא תפסתי איך יכול להיות שהייתה שואה. לא הבנתי איך יכול להיות. והייתי שואל אותו, תגיד, אתה עכשיו, הוא עצמו הסתדר פה בארץ, השם גמל לו ונתן לו עסק משגשג, ומשפחה, ובנים, והכל בסדר. כאילו יצא, מה שנקרא, מאותה שואה, מצחנית. ואז אני שואל אותו, כל פעם הייתי הולך איתו, נוסע איתו המון בכל הארץ, כל בוקר. כי בסוף הסרט הייתי מביא אותו, מעלה אותו לבמה, היינו עולים, היינו מדברים, היה לי כבר איתו איזשהו דיאלוג, וכל הקהלים היה את אותה תגובה. זאת אומרת, הגענו למצב שכולם היו בוכים בסוף הסרט, והיו שואלים את אותם שאלות, הייתי כבר ערוך לשאלות האלה, זאת אומרת, אתה לא יכול לעמוד בסוג כזה של סיפור, שאתה רואה גם את המחנה, ואתה רואה את המוות, ואתה רואה ממש, מי שנכנס לסרט הזה, לא בווידאו, נכנס לקולנוע, הרגיש את השואה. אני הייתי נכנס כל בוקר, מרגיש שאני באושוויץ. לא צוחק. בירקנאו, כל אחר הזה. עכשיו, מה אתה חושב שזה לא עובד על הנפש? בטח שזה עובד. והייתי שואל שאלות נוקבות, והייתי כל הזמן לא מבין איך זה יכול להיות. אבל תקשיבו טוב, הייתי עומד איתו על במה מולי 2,000 חיילים, וחיילים קרביים, וחיילים שראו כבר משהו. היו כולם מצטמקים, דומעים, עיניים אדומות, ודי רועדים בסוף השלט, בגלל שהסרט הזה היה כל כך ממשי וחזק. אז אני הכפלתי את הכתוביות, את מה שנקרא טייטלים, הלכתי, הייתי מוסיף לסרט עוד 2-3 דקות לאט לאט שלתת לאנשים להירגע, שאוכל לדבר איתם, כי זה באמת היה עוצמתי. ותדעו, והייתי מאות פעמים עושה את הסרט הזה מול קהל של מאות אלפים. וכל פעם מחדש הייתי שואל את אותה שאלה ולא מקבל תשובה. ואז הייתי, כי לחקור את הסרט, לעשות תחקיר, איך הם הרגו, איך הם ניצלו, איך זה קל היה. אבל להבין את המהות הרוחנית, למה? למה בעצם זה קרה לעם ישראל? ואז עוד לא הכרתי את התורה, הכרתי אותה רק ברקע, כמו שאנחנו מכירים. בערב, בבוקר הייתי הולך ורואה אנשים בוכים, פה באותו עם, בוכים, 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 עצבות של השואה. ובערב הייתי עושה קומדי סטור, הייתי עושה מחזות בידור, יצפנים, סטנדאפים. זאת אומרת, הקונפליקט הפנימי שלי בעצם אומר ככה, תראו, אנחנו צוחקים, אבל בצחוק הזה, מצד אחד זה כיף, כי כולם מתגלגלים בצחוק, אבל אני את עצמי לא מצאתי, אמרתי, אני בבוקר נמצא עם הסיפור המחריד הזה של שואה, של מוות, שאתה רואה את נוגע במוות, ואתה מדבר עם המוות. והוא היה עולה, יחד איתי,
כאילו הוא התנבא על התקופה הזאת, אם אתם שואלים אותי. ואני כל פעם שהוא היה אומר את זה, וגם היום שאני חושב על מה שהוא אמר, קוראו לו שלמה ארוך, הוא היה אומר את המשפט הזה. היינו עומדים מול חיילים, מול קבוצות של נוער, היה אומר ככה. הוא אומר, אל תבטחו בנשק שלכם, אל תבטחו באמריקאים, אל תבטחו בגויים. הוא אומר להם, תשמרו על עצמכם ועל הארץ הקטנה היפה הזאת, תשמרו עליה. כי תדעו לכם שהשואה הזאת לא נגמרה. היא תחזור לנו מאותם אנשים שעשו אותה פעם קודמת. והוא התנבא על הימים האלה. המילים שלו, הפשוטות, אני, כל הגוף שלי היה חידודים, חידודים, ושתקשיבו, שמעתי את זה מינימום 300 פעם, את הנבואה שלו. וכל פעם מול הקהל הדומע והבוכה. ואחרי כמה שעות הייתי מוצא את עצמי עם נוער וילדים שמתגלגלים מצחוק. שאלתי את עצמי, יש פה נבואה. שאלתי בשביל להבין איפה אני מחזיק, איפה אני חי. איפה אני חי פה בעצם בעולם הזה. ובתוך הסיפור, בין הקונפליקט הגדול, בין המעבר, בין הגשר הזה, ואז הבנתי מה זה עם ישראל, והבנתי איפה אנחנו טועים. ואז לקחתי על עצמי, אמרתי שהשם יזכה אותי להחזיר את השפיות לעם הזה, ושנחזור כולנו למקום שאנחנו צריכים להיות בו. אז בואו סיפרתי לכם סיפור אישי, מעניין אולי, אבל אתם יכולים להבין ממנו, שבין השואה לבין הבידור, לבין הצחוק, זאת אומרת, יש לך פה אירוע קיצוני לכאן ואירוע קיצוני לכאן. מה שצריך לשחק הוא בסוף של העניין, הוא להבין גם את המהות של פורים. כי כל חג הפורים אומר לך ככה, תקשיבו טוב, אם לא הבנת שהכל זה הבורא, אז תשמע, כשהגעת לליל פורים, ועוד לא עשית סעודה, עשית משתה. אומר לך, תשמע, קח את היין, קח את המשתה, או משתה היין, ולך תשתה עד דלא ידע. תקשיבו טוב. מה זה עד דלא ידע? אומר לך, עד שלא תדע להבדיל בין ברוך מרדכי לארור המן. אמרתי בתחילת השיעור, מתי תגיע לעצמך לגאולה? ברגע שכל אחד ידע, וברגע שכולנו נדע, שלא נדע כלום. ברגע שלא שתדע שאתה לא יודע כלום, ושלא תדע כלום, אתה מגיע לדקה שהיא שעת הגאולה. שלא תדע להבדיל בין ברוך מרדכי לארור המן. זאת אומרת שכל הסיפור פה הוא סיפור אחד. אין בעצם שניים. אין שתי רשויות. אבל אתה צריך להגיע למצב של עד דלא ידע, כי מה שאז רצית לדעת בפרי עץ הדעת, כי כל זה אינו שווה לי, בוא תשכח, תסגור את הבסטה, ותבין שאתה לא יודע כלום, ותעשה תשובה, ואני מביא לך גאולה, חוזרים חזרה, עלינו אמן העץ, ואין יותר עץ, חוזרים חזרה ויש גאולה. הבנתם את הקטע? עכשיו, אז העניין הוא, של אמן העץ, נמצא פה, ובתוך הסיפור, בתוך השרשור של הדברים, זאת המציאות של כולנו היום. ואם אנחנו רוצים להינצל, כי השבוע הבא יש את אותה גזירה,
את אותו כוח של גזירה. את שרי ליעקב וממנה איבשה. יש לנו הבטחה. אבל מה? איך תבוא גאולה? ברחמים או בדין? לפי מה שקורה היום, אנחנו מתחננים לרחמים. אנחנו עולים להר ציון, אנחנו משקיעים את הנשמה, עולים לבורא עולם, מבקשים, מתחננים. מה שאתם רוצים, רק שיעשה את זה ברחמים. רוצים את הגאולה, אבא, רוצים להיגאל. יש אנשים טובים. העם הזה בפנים, יש לו פנימיות, יש לו חיצוניות. הפנימיות שלו היא העלומים. החיצוניות שלו מטעתת, מבלבלת, אבל כולם עשויים במקשה אחת של לב טוב. רק הוא מכוסה, הוא מכוסה. האבן, הוא אומר, ונתתי להם לב, לקחתי להם את הלב של אבן, ונתתי להם לב בשר. זאת אומרת, הלב האמיתי, הוא צריך להיות מה שהשם נתן לנו. היום, יש גם את השיר הזה, כבר אמרנו אותו בעבר. יש אנשים עם לב של אבן, יש אבנים עם לב אדם. זאת אומרת, יש אבנים בתוך הלבבות, ויש לבבות שיש להם לב אדם. ואנחנו צריכים לב טוב, לב אדם. מפה נתחיל, מפה נגמר, ותזכרו. פורים זה כמו כיפורים. אם מי שקורא את הסידור, אתה הולך ביום הכיפורים, מתענה, לא שותה, יושב כל היום מבכה ומצטער ונמצא בפחד שאולי יחופר, אולי לא יחופר. אבל אתה משתדל, מתפלל, מבקש. יום שלם. אתה רוצה לה יום כיפורים, שהוא כמו פורים. ואחרי שעשית ברכת מעריב וברכת הלבנה ושמעת את השופר ותפילת הנעילה, אתה מוצא בסוף הסידור של יום הכיפורים, אחרי כל התפילות, כל הבקשות, כל הנעילות, אתה מוצא שם שורה אחת, שאם אתה מבין אותה, הבנת הכל. בשורה הזאת כתוב, לך אכול בשמחה לחמך, כי ריצה השם את מעשיך. בפורים הזה, זה של עוד שבוע, אם לא נאכל בשמחה את הלחם ולא נקבל את הכל בשמחה, אנחנו נמצאים בדין, וכל הכללות חס וחלילה יכולות לבוא עלינו. אז תדעו שחייבים לחיות, לחשוב, לעשות הכל בשמחה. אותיות בשמחה זה אותיות מחשבה. תחשוב רגע. עכשיו השיעור הזה כדאי לכם לשמוע אותו מההתחלה לפחות פעמיים. בקטעים, אתה לא חייב לשמוע אותו כל השיעור. אז תדעו, כי פה השם אני שליח. כשאני יושב פה אני לא יודע על מה אני יכול לדבר. לא קורה משום דבר, אין לי טלפרינטרים, אין לי כלום. אני, מה שהשם נותן לי להגיד, ככה זה מאות על מאות של שיעורים. השם עדי, לא מכין כלום, לא יודע אפילו על מה אני הולך לדבר. והחלבן הקדוש, רבי חיים כהן, וכל הצדיקים שמקיפים אותנו פה, משה רבנו, שהנר שלו פה דלוק לידי, דוד המלך, רבי מאיר ורבי שמעון, ושמעון כהן גדול וכל הצדיקים, והרב אברהם פיש ורב יוסף דיין וכל האנשים הטובים שחיו בעולם הזה, וכל התכלית שלהם הייתה להביא לכאן את הגאולה. ו
לך אכול בשמחה לחמך, תזכרו, לך אכול בשמחה לחמך. תזכור, אם אתה הולך גם אחרי התשישות שלך, לך בשמחה, תזכור, כל הבעיות של כל אחד ואחת מאיתנו זה רק חוסר שמחה. מחלה מגיעה מעצבות, מחלות. למה אתה צריך את זה? למה לא תשמח? הלוך פעם רבי יהושע בן לוי הולך עם אליהו הנביא, אומר לו, תגיד, מראה לו את השווקים, אומר לו, תגיד, מי פה בן לעולם הבא? אומר, אף אחד. אומר לו, מה? כל אלה פה, בקניונים, בשווקים, במסחר, אף אחד פה לא בן העולם הבא? אומר לו, לא. אומר לו, לא, רגע, אבל אני רואה פה שניים. יש פה שניים שבין עולם מכוח, מאות אלפים או אלפים, שניים יש להם עולם הבא. אומר לו, תראה לי מי הם. הוא רואה שם שניים שעומדים על במה קטנה, מספרים בדיחות, ומצחיקים את האנשים ומסמכים אותם. אחד מכה בטוב, אחד שם, מצחיקים את האנשים, עומדים סביבם אנשים וצוחקים. אתה רואה, שני אלה יש להם עולם הבא, מכל הארץ הזאת, מכל השוק, מכל הזה, שניים יש להם עולם הבא. מה, למה? כי הם מסמכים את הבריות. אתה רוצה עולם הבא? לך תשמח, קודם כל את עצמך, את המשפחה שלך ואת הבריות. כי כשאתה בעצבות, את בדכדוך, את בחרדות, אתה כנעל, אז אתה מתחיל לחפש את הסמים ואת האלכוהול, ואת כל המוצרים של הסמך מם, סמים זה סמך מם וים. זאת אומרת, אז כל זה ים סמך מם, זאת אומרת, אתה מקבל. לכן, הדברים האלה, אתה חייב להבין, אם אתה או את רוצים לחיות ולהחיות, תתחילו לשמוח. בשביל לשמוח צריך לחשוב, מה אכפת לך או לך לשמוח? כמה עצבות יש בעולם, תאמינו לי, אני מכיר לפני ולפנים. אבל יש גם שמחה. וכל יום שאתה לא שמח, אם בן אדם למשל חי עם מישהו, יש לו שותף עצוב, נגיד בעל ואישה, יש לפעמים אישה כעסנית, או עצבנית, או עצובה. יש בעלי כאלה. אז הבעל מסכן כי הוא סופק את העצב שלה, והוא מאבד את השמחה שלו, ואותו דבר ההפך. יש בעל שהוא פרצוף נחס, האישה המסכנה שמחה. והוא כל היום רק רואה את העבודה הקשה שלו. יש חוסר איזון בין השמחה והעצבות שלו, שלה וההפך. וזה עושה לשניהם בסוף עצבות. אז זאת אומרת, אז גם האיש צריך לשמח את האישה. וגם האישה צריכה לשמח את האיש. זאת אומרת, במערכת הפנימית. זאת אומרת, אי אפשר לחיות, או זה לא חיים, והמון בעיות באות מהתסכול, מהדכדוך, מהבעיות שיש בהשראה הזאת של אחד מבני הזוג, אחד שמח ואחד עצוב. אז לפחות, אומר רבי נחמן, אם אתה כבר רוצה להיות עצוב, יש לך 24 שעות, שעה עצוב, 23 שעות שמח. והברסלבים לקחו את השמחה כמוטו, וזה נכון לקחת אותו, כי רבי נחמן אומר, תשמח. זה לא, השמחה לא צריכה לבוא מזה שתקפץ כמו טייש. אתה יכול לקפץ כמו טייש, כי הריקוד זה רמה גבוהה, אבל אתה צריך, נגיד יש לך עכשיו בעיות, נגיד יש מישהי שכתבה היום שיש לה, היא מדוכדכת וזה, אני מציע לה, לא אגיד את שמה, זאת אומרת, אם היא פה עדיין מקשיבה, על הבעיה שלך, קחי עכשיו רמקול, שימי שיר שאת אוהבת, שמקפיץ, שימי ווליום, תתחילי לקפוץ בבית ולשמוח. עכשיו, ועל מה את אומרת תודה? על מה אתה תגיד תודה? תודה על מה שלי נתת. עכשיו, מה זה תודה על מה שלי נתת? אתה תודה על הבעיות שלך.
על זה שאתה עכשיו בא לך הוצאה לפועל. תודה על הוצאה לפועל. או אומר את זה זמר אחר, גם כן צדיק, מאיר אריאל. מס הכנסה, יקלו לי מגבר. מס זה, יקלו לי משדר. אבל עברנו את פרעו, נעבור גם את זה. כל הצרות שיש לך, אם עברת את ההפרעה, את פרעו, נעבור גם את זה. ואם אנחנו עוברים את זה בשבוע הזה שפה, כל השבוע הזה, כל יום, תהיה בו בשמחה. תדעו, יצר הרע ישלח לך אנשים שיעצבנו אותך, הודעות מעצבנות, אנשים יעשו לך צער. תשמח, תשמחי. כי למה את בדכדוך? למה אתה בדכדוך? כי הימים האלה הוא האמן הזה, הרשע הזה, הוא רוצה אותך בעצבות, כי אתה אומר את מה שאמר האדם הראשון. מה שהוא אמר, כל זה שנתת לי לא שווה לי כלום. הוא אמר, מה מגילה? לא שווה לי כלום. לא שווה לי שאני משנה למלך. לא. אני רוצה את העץ הזה שאסור לגוע בו. דווקא את הפרי הזה. דווקא את מרדכי אני רוצה. כי כל זה לא שווה לי. תחשבו, כמה פעמים ביום, אתם חושבים, זה לא שווה לי, כי להוא יש ככה, לא שווה לי, כי האישה שלי מעצבנת, לא שווה לי, כי הבן שלי ככה, לא שווה לי, כי הבוס ככה, לא שווה לי, כי מטרידים אותי. תפסיקו עם זה, לפחות לשבוע הקרוב. תדעו לכם שהכל נמצא בשמחה. לא אמרתי שזה קל. אני, אבל מעיד, בתוך, ואני עובר את העצבויות, מכיר את כל הסריטות שיש בארץ הזאת, והסריטות האישיות שאני עובר וחווה אותן. בכל הצרות, מה שאתם רוצים, אישה רעה, ילדים, זה, זה, מה שאתם רוצים קיבלתי בעולם הזה ברוע, אבל השם שמר עליי. אז מה, מה, מה אפשר לעשות? תשמח, שים מוזיקה, קפוץ, מה קרה? מה, הוא פגע בך? וגם אם פגע בך, צא מזה. נכון? צא מזה, פשוט צא דקה. זה עניין של צדקה. אז זה לא דברים. עכשיו, אני אסיים ואחתום את השידור, אני רק רוצה להזכיר את הסיפור של מחצית השקל, ולא סתם אומר אותו בפעם האלף, עד שירד לאנשים הידיעה. תדעו, שזכר מחצית השקל, כשאדם נותן, הוא קונה חיים של העולם הזה, חיים של העולם הבא, מחפר אבונות, מאיר את העולם, ישמר תעודת ביטוח שתשמור עליו, כדאי לכם, וזה לא הולך ממעשרות, ולא קשור למתנות לאביונים, ולא קשור לתרומה לאולפן, ולא קשור לכלום, קשור ואתם רושמים את השמות, זכר למחצית השקל עבור א', ב', ג', ד', פלוני, פלונית, פלוניה, אלמוניה. כל אתה חייב לרשום, אל תפספסו אפילו תינוק שנולד לפני כמה ימים. ולשים במעטפה חתומה, אם לא הספקתם לתת את זה, ברגע שחתמתם את המעטפה, זהו נתתם. אתם יכולים לפתוח רק להוסיף עוד מעטפה. לא לגוע בכסף, כי זה כבר שייך לבורא עולם. זה שלא, קחו לי תרומה. אתם לוקחים משלו, וזכר מחצית השקל, כל אחד, העשיר לא ירבה, והעני לא ימעיט. 32 שקל, כל אחד נותן, בשביל לשמר, בשביל החיים של כולנו. יש מתנות לאביונים ביום פורים, אתם יכולים לתת לפני, ואנחנו ניתנה תוקף לפורים עצמו. אנחנו מעשרות, דיברתי, זה גם כן, כדאי עכשיו שנה סובבת. כל מה שהרווחתם כל השנה ולא הסרתם, תעשרו עכשיו. תעשרו עכשיו לזיכוי הרבים, להקים אפיק שידור, להציל עוד ועוד אנשים. יש פה את הבנק שלתרום, ואת הביט ואת הפייבוקס, שמייבוקס וכל השטויות שלהם.
ושהשם מרחם על עם ישראל, ושבאמת תזכרו, צדקה מצילה ממוות. אל תעסיסו ואל תחכו ואל תחשבו ואל תתקמצנו ותגידו אני ביטוח לאומי, ביטוח הסעד, גם אם את עכשיו או אתה מתפרנס ממטבעות שנתנו לך בשפקים, בסוף היום 10%, בסוף החודש 10%, אפילו שאתה אני, ככה זה המצווה. ואתה מחזיר לבורא את מה ששלו, קחו לי משלו. אז תאסרו, אל תשחקו עם זה, אל תשחקו לטובתכם, אל תשחקו. תאסרו ותאסרו למקום הכי טוב בעולם, גם במתנות לאביונים, גם בזיכוי הרבים, גם מחצית השקל, כי אנחנו מצילים אנשים. אתם לא יודעים מה עושה השיעור הזה בשמיים. אתם לא יודעים. וזה כדאי שתדעו. אתם חלק מאלה שמושיעים העולים בהר ציון, וזו זכות, זכות, השם נתן לכם זכויות. השם יברך את כולכם, ייתן לכם ברכה והצלחה וישועה ושמירה, וכל התורמים והתורמות שהקדוש ברוך הוא ייתן להם פי אלף אלף אלפים, וכל מי שצריך מתוך אלה שתרמו מה שהוא צריך שיקבל, וכל אלה שלא תרמו שיתרמו, אחרי שיתרמו יקבלו. בחנו נינה בזאת, אומר השם, גם אני אומר לכם, בחנו נינה בזאת. אז תשתפו עכשיו סוף השידור, תעלו את זה, מחר גם תשתפו, תעלו את זה בקבוצות וואטסאפ. זה חשוב. השיעור הזה, זה לא סתם. באמת, אני לא מחפש פה שום זכויות או שום דבר. יש לנו שליחות, שליחות ממלאך השם צבאות, רבי חיים כהן החלבן. ובימים האלה, תזכרו, לא להתעצבן, אסור להתרגז, אסור, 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 רק לסמוח. מישהו מעצבן אותך, תברח. אשתך אמרה לך משהו, קח את הדלת, ברח. בעלך אמר לך משהו, ברח. אל תחכה לעצבים, אל תחכה לדברים האלה, כי היצר יעבוד בימים האלה הרבה יותר קשה בשביל להכשיל אותנו. זאת אומרת, אם אתה יודע שאתה מגיע למקום של מחלוקות, אל תלך, תתפלל לבד. אם אתה יודע, בית כנסת שיש בו מחלוקות, אל תלך. אל תלכו למקומות שיש בהם, יש לך מישהו שחולק עליך או זה, אל תלך. זה לא זמן עכשיו לדברים האלה. עכשיו זה זמן שמחה. זמן שמרבים את עדר השמחה. כי לך אכול בשמחה לחמך. באמת אוכלו, תהנו ותשמחו על מה שיש. אל תדאגו על מה שאין. השם יברך את כולכם. נותן לכם הצלחה וישועה, ובעזרת השם נזכה לגאולה שאמורה להתחיל השבוע הבא. אמן ואמן. לילה טוב לכולם.